לא ממוקם טוב? לא, הוא ממוקם טוב. אבל... כן. אני אעשה ניסוי. סליחה. תעשי מהחרה, הכל טוב. את גבר מתנצלת כל כך הרבה פעמים, אני מבינה, אבל... בסדר גמור, הכל טוב. רצה? נור לבנת, בהצלחה. כשהגעתי בפעם הראשונה, זוכרת, אחד מסניפי תל אביב, להופיע בפני חברי הסניף. והיה איתי אז מוטקי ציפורי, זיכרונו לברכה. הוא מדבר, והקול שלו רועם בכל רחבי הסניף. הוא מדבר איתם על עניינים ביטחוניים וכולי, ואחרי זה אני קמה לדבר, ואני מדברת אליהם, ואני אומרת להם שלום, ערב טוב. אני לימור לבנת, ואני שמה לב שקודם כל הקול שלי בכלל לא מגיע לקצה האולם. פתאום אני שמה לב שליד הקול שלו, הרועם, הקול שלי נשמע כזה קטן. ואז אני שמה לב גם שהם לא מקשיבים לי בכלל. חלק כי הם לא שומעים, וחלק כי הם פשוט בוחנים אותי מלמעלה למטה. חזרתי הביתה, אמרתי לעצמי, אני חייבת לעשות עם זה משהו. הורדתי את כל הדבר, חוץ מטבעת אחת. טבעת נישואין, נשארתי על היד. שיראו שאני נורמטיבית, אני בסדר, אני לא באתי לחפש פה איזה הרפתקאות או משהו. אני נשואה. והתאמנתי בבית איך לדבר בקול יותר נמוך. איך להגיע ולהגיד ערב טוב, איך לעבוד על הווליום של הקול, במקום להגיד ערב טוב. עניין של אימון. בואי להציג בפני הבית את הממשלה. כי אישה במדינת ישראל איננה שווה לגבר במדינת ישראל בשום תחום. יש יותר מדי גנרלים, כאלה שמתנהגים כמו גנרלים, ופחות מדי נשים. ואישה בריאה היא הערובה לחברה בריאה. אדוני היושב ראש, תודה לך, כנסת נכבדה. אני נושאת את נאום הבכורה שלי בכנסת ברגש של יראת כבוד, ברוח של שליחות, בהבנה של האחריות ובהתרגשות אישית רבה. אין ספק כי המעמד הזה היום, בו אני ניצבת מולכם על בימת הכנסת ה-19, הינו מהמרגשים בחיי. תמונות חיים רבות ומלאות משמעות עולות ומציפות אותי בעומדי כאן לראשונה על דוכן הנואמים בכנסת ישראל. זו הפעם הראשונה שבה יש נציגות של העיר שממנה אני מגיעה לכאן, העיר קריית שמונה. אני יודעת שאני עומדת כשליחה של אנשים רבים שציונות בשבילם היא ערך ומטרה. זו זכות גדולה להיות הצעירה ביותר שעומדת על הבמה המכובדת הזו. רבים ממי שהיו פה לפניי לא מאמינים שלבני ובנות דורי יש את הניסיון הנדרש כדי לעמוד כאן. העובדה שאני עומדת כאן היום, מעל במה זו, צריכה להוות להרבה אקטיביסטים הוכחה לכך שמי שמעוניין להשפיע מבפנים יכול לעשות את זה. כבוד אדיר עבורי להיות חוליה קטנה בשרשרת מכובדת של נשים בציבוריות הישראלית. אישה, יהודייה, שחומת אור, אשר דמותי עוצבה במעגלי מגדר אלה. ערבייה פלסטינית, אזרחית מדינת ישראל, אישה, אימא. אני בעצם יכולה לומר שעברתי את כל מסלול החיים, אם נגדיר את זה ככה, מתחתית הסולם החברתי של החברה הישראלית. חברת הכנסת פנינה תמנו.
שיהיה לך בהצלחה. תודה רבה. פנינה תמנו. נתקלתי בלא מעט עוולות, חסמים, בירוקרטיות, קירות פלדה, לא רק תקרות זכוכית. וזה מאוד חידד אצלי את הצורך המשמעותי להוביל לשינוי, אבל כי הרגשתי שזה ממש להיאבק על המהות שלי, על הקיום שלי בתוך החברה הישראלית. ציפי לבני, עורכת דין במקצועי, מתמודדת בליכוד ברשימה הארצית. אני עוד קצת היססתי, אני מוכרחה לומר. ניהלתי על זה שיחה עם בעלי, ובעיקר הסתכלתי על שני בניי שהיו אז בני 5 ו8, ואמרתי, מה אני משאירה להם? הייתי עורכת דין, היה לי משרד, ואמרתי, אוקיי, חשבון בנק אפשר להשאיר, אבל זה לא מספיק, איזה מדינה אני משאירה להם. באיזשהו שלב אמרתי, טוב, אני אנסה. ומקסימום, אחרי 4 שנים, אחרי סבב אחד, אז אני אעזוב. ונפתלי אז אמר לי, אני מכיר אותך, אשתי, את לא עוזבת לפני שאת ראש ממשלה, אבל זה לא באמת הייתה התוכנית. אני יכולה כן לספר לך על רגע ספציפי, שבו בעצם החלטתי להיות פוליטיקאית. זה היה גילוי דעת באולפן שישי, אחרי שוועדת הכספים קיצצה 4% בקצבאות הזקנה, ועשיתי על זה פינה, ועורך אולפן שישי סירב לשדר את הפינה הזאת, כי הוא אמר שהיא לא סקסית וזה לא מעניין אף אחד. נלחמנו זה בזה כל השבוע. יש קשישים שגורלם שפר עליהם, אבל יש זקנים שזקנתם היא לא אלבון אלא חרפה ממש. ואחרי שראיתי אותה מוקלטת ביום שישי, פתאום נפל לי האסימון. פתאום אמרתי לעצמי, אז על זה נלחמתי כל השבוע, שיהיה גילוי דעת באולפן שישי. יכולתי לשבת בוועדת הכספים ולמנוע את זה. יכולתי לשבת שם ולהילחם. היום הראשון שלי בכנסת, ישבנו מסביב לשולחן באולם נגב. מי שהיה אז יושב ראש הכנסת היה הנשיא לשעבר רובי ריבלין, ורובי בהתרגשות אין קץ אמר, חברות וחברי הכנסת החדשים, אני שמח לקבל אתכם לכאן. זה היה כאילו דמעות בעיניים. אני חושבת שאולי חצי שנה ראשונה, כל פעם שהיו אומרות לי, חברת הכנסת מיכאלי, א' לקח לי רגע להבין שהיו אומרות, חברת הכנסת מיכאלי, היה לי כל פעם ממש תחושה פיזית של כובד האחריות. זאת אומרת, כאילו הכתפיים שלי היו עושות איזה מין כזה. אנחנו באות כשוות לכל דבר ועניין. לקחת את גורלנו בידינו ולעצב את מציאות החיים שלנו. אבל לא רק את מציאות החיים שלנו, הנשים. כי אין הרי נשים בנפרד מגברים. אין נשים בנפרד מחברה, מכלכלה, מעבודה, מצבא, ממלחמה, משלום, מביטחון. הדרת נשים נמצאת קודם כל כאן בבית הזה, כשאנחנו בקושי רבע מהייצוג ואתם יותר מ3/4. המאבק התחיל ב-1919, הוא נמשך עד 1926. הכותרת שלו, הבלתי רשמית, הייתה המאבק על הזכות לבחור ולהיבחר, שזה משהו שמראש נשמע לנו הכי לא סביר שיכול להיות. מה פתאום בתוך התנועה הציונית יהיה מישהו שיאמר לאישה, את לא יכולה לבחור? הובילו אותו ארגון נשים שנקרא התאחדות נשים עבריות לשיווי זכויות, כדי לפתור משהו שכולן הסכימו שהוא בלתי נסבל. אבל הרבה מאוד מהן נוטות לקבל את הדעה של הגברים, חכו לימים טובים יותר. נעבור את השלב הזה, נקבל את ההכרה של היישוב מהמנדט הבריטי, ואז נוכל לעסוק בסוגיות הקטנות האלה של זכות בחירה.
אם אנחנו שואלות עצמנו למה נשים לא יכלו להצביע ומי לא נתן להם להצביע, השאלה מתחברת שוב למקף הקטן הזה בין יהודית לדמוקרטית ולשאלה של דת ומדינה במדינת ישראל. המאבק הוא לאו דווקא מאבק מול הדתיים או מול החרדים, אלא המאבק מול הגורמים שבסופו של דבר לוקחים בחשבון קודם כל את החרדים והדתיים ואחר כך סופרים את הנשים שבתוך הסיפור הזה. חרדים מהיישוב הישן מתנגדים למתן זכות בחירה לנשים. הם אומרים, זה לא דרכה של היהדות שאישה תהיה מעורבת בתחום הציבורי. ואחרי שהמאבק הזה הסתיים, נשים באמת נכנסו ויכלו להיבחר לתוך אספת הנבחרים, מה שבסופו של דבר אחר כך התגלגל להיות הנבחרות בימי המדינה. פותח את ישיבת הכנסת. בשנים הראשונות למדינה אנחנו בשפל טוטלי מבחינת הייצוג של נשים בכנסת. זאת אומרת, המספר נע סביב 10%. ואחת התשובות לשאלה למה זה לא מתרומם יותר מ10% היא קודם כל השאלה של מעמד האישה באותו זמן, מה נשים עושות, לאן הן מנותבות, והנה אנחנו שוב באותה חלוקת תפקידים, אותו ייעוד של אימהות, שהוא זה שעומד ראשון בסדר העדיפויות. אחריו יבואו כל הדברים האחרים, אחריו תבוא עבודה מחוץ לבית בתור אחות, בתור מורה, בתור מטפלת, בתור גננת, אם בכלל. אז חברת כנסת? זאת תקופה שבה נשים לא מדברות על מעמד נשים. אם נשים הגיעו לפוליטיקה אחרי 48-50, עד שנות ה-80 זה לא היה עניין להתעסק איתו, כיוון שאלו נשים שרובן הגיעו לפוליטיקה אחרי תקופה ארוכה שנסתדרו כנשים בעולם גברי. כולם עברו את התקופת חניכה הזאת של להיות אישה יחידה בתוך הממסד, וכשהן מגיעות לכנסת זה עדיין נשאר נושא שאפילו קצת בושה להתעסק איתו. כי הלוא אם עשית את כל הדרך, ואם הגעת לאן שהגעת, סימן שאת חזקה כמו גבר. ממשלת הליכוד ראויה להצבעת אי-אמון, לא רק בשל כישלונה בתחום המשק והכלכלה, אלא גם בשל מחדליה בתחום החברתי. אז חייבת לקום ועדה פומבית, פרלמנטרית, שתבדוק ותעמוד על המשמר של זכויות האזרח של תושבי השטחים. מי שעובר את החוק היום הם אלה שמפנים או מתכוונים חס ושלום לפנות יהודים מארץ ישראל. לטובת מי זה הצילומים? טלוויזיה ישראלית. טלוויזיה ישראלית, הנה, תחוק את האישה פה. יש משמעות פוליטית לחיבוק הזה? מה זה? מעטים האנשים שיכולים לייצג את מי שהם לא מבינים את הסיפור שלו, את מי שהם לא מבינים את החוויה שלו, את מי שהם לא מבינים את החיים שלו. בשביל זה צריכה נשים בכנסת. יש משהו לא סביר ולא הגיוני, ש50% מהאוכלוסייה מיוצגות היום, בכנסת הנוכחית, אנחנו מדברים על הכנסת ה-24, 27% בלבד. בגדול, חברה, משטר דמוקרטי, צריך לשאוף כמה שיותר, שהפרלמנט שלו, שבית הנבחרים שלו, ייצג כמה שיותר את החברה שממנה הוא בא. תביט אליי, שמעון שם? כן. זהו, אז תגיד שאנחנו רוצות ברוח טובה להיכנס אליו. אנחנו הרי לא נתפרץ בכוח, נעשה את זה בועז. אנחנו לא רוצות לפתוח את הדלת בכוח. כמו בתור לקופת חולים, כך בוועדה המסדרת של מפלגת העבודה. כן. לא, אחת. אין 2 דקות. אז כמה אתה מוכן לקבל? 3? אני מוכן לקבל 2 חברות, 3 מקסימום. רגע, עדה.
ועדת המינויים של 5 חברים קובעת מי יהיה בכנסת ומי לא. פעם הכל היה ועדה מסדרת. ישב איזה מין גוף של אנשים חשובים בעיני עצמם או בכלל, והחליטו מי יהיה ומי לא יהיה. ככל שצמחת מתוך הסניף, אז כן, באמצעות העסקנות המצטיינת שלך, הצלחת להגיע מספיק קרוב לשולחן שבו מתקבלות ההחלטות, כדי להפך לחברת כנסת, כי הוועדה המסדרת בחרה אותך. מקום 20. בהחלט מקום 18 ולא 20. ברשימת מפלגת העבודה זה 20 במערך. ישנם משקעים רבים אצל חברים רבים. מה שלנו שתהיה ראש ממשלה. שמעון פרס יכול להצביע בסיפוק על הישגו. רשימת המועמדים שהביא למרכז המפלגה אושרה כאן פה אחד. אבל כאן, בשל הוועדה המסדרת הזאת, היו הרבה מקופחים. אנחנו טובות שריון של לפחות 25% במקומות ריאליים, בכל רשימות מועמדי המערך, לכנסת, לרשויות המקומיות ולהסתדרות. אנחנו טובות שהשריון הזה יהיה בחוקה, ופירושו שרשימה שלא יהיו בה 25% של חברות תיפסל, שמוסד שיקום ללא 25% של חברות לא יהיה חוקי. הבטחת הייצוג עם כל בעיותיה יוצרת מנגנון שיאפשר לך לראות יותר נשים בסופו של דבר בתוך המערכת הפוליטית, בתוך העשייה הפוליטית. אבל זה לא יקרה מעצמו. תשאלי, למה זה לא יקרה מעצמו? כי אף אחד לא מוותר על הפריבילגיות שלו מרצונו החופשי. ואם תהיה הבטחת ייצוג לנשים, אז ייבחרו פחות גברים לכנסת, והם לא רוצים את זה. זה נורא פשוט. אף אחד לא רוצה לוותר על הפריבילגיה של עצמו. אף אחד לא רוצה לוותר על כוח. כשהייתי באוניברסיטה, הלכתי להפגנה של התנועה למען ארץ ישראל השלמה. שם אני מכירה את רוני מילו, את דן מרידור, ובבחירות לכנסת הם מתחילים להתמודד, הם נכנסים לכנסת, והם נהפכים גם לשרים בממשלה, ואני עוד לא מתמודדת. אני איתם, למה אני לא מתמודדת? ואני לא רואה את עצמי בכלל כאיזשהו אלמנט. אני עבדתי במשרד פרסום, הייתה לי עבודה, הייתה לי פרנסה, היו לי את החיים שלי. אני אגיד עוד משהו. זה נכון כל מה שאמרתי עד עכשיו, אבל היה עוד דבר אחד. אני אישה. והאמביציה הזאת שיש בדרך כלל לגברים, הדחף הזה, גם ביטחון הזה, ביטחון העצמי הזה, לא היה לי. לא היה לי ביטחון הזה באמת כאישה לקום ולרוץ, עד שיום אחד, קצת מתביישת להגיד את זה היום, בעלי לשעבר, חוזר מחוץ לארץ ואומר לי, תשמעי, חשבתי על זה, אני חושב שאת צריכה לרוץ לכנסת. למה שיבחרו בך? במה את משתמשת? את משתמשת בחן נשי? אני משתמשת בכל האידיאולוגיה של תנועת החירות, שאותה אני בעצם מייצגת, אם כי לא בכנסת, אלא בצורות אחרות, מזה 17 שנים כחברת מרכז. לא חשבתי שאני אהיה חברת כנסת, זה לא היה חלק מהפינטוס שלי או מהיעדים ששמתי לעצמי. היו לי אפילו יעדים הרבה יותר צנועים בהתחלה. אמא שלי הייתה מורה לאנגלית, והסבירה לי כל השנים כמה זה חשוב להיות מורה, אז את יכולה לחזור הביתה בשעות נוחות, והיה לי איזה סטריאוטיפ כזה של בטח אני אהיה מורה, והלכתי ללמוד חינוך מיוחד. עוד חרדים הפגינו אמש מול קולנוע היכל בפתח תקווה במחאה על הפעלת 3 בתי קולנוע בערב שבת. מהר מאוד, התחלתי בפעילות אזרחית, פסח איזה אישי ואני הפגנו נגד סגירת קולנוע היכל בפתח תקווה בלילות שבת. מול מאות ואלפי חרדים אחר כך שהגיעו מבני ברק, ובסופו של דבר ניצחנו ופתחו את קולנוע היכל בלילות שבת. אבל במסגרת המאבק הזה הגיעה לשם שולמית אלוני והיא אמרה לי, תראי, מורה לחינוך מיוחד כבר לא תהי, בואי. אנחנו ברגרסיה מבחינת התפיסה החברתית והמהותית שלנו. אנחנו דמוקרטיה במובן של שיש כנסת וזכות לבחור ולהיבחר, אבל במובן של שוויון זכויות אצלנו אין דמוקרטיה, זה לא מעוגן בחוק. לנשים יש שוויון זכויות בארץ הזאת. מלידה ועד קבורה לנשים אין זכויות. שולמית אלוני הייתה האימא של זכויות האדם והאזרח בישראל.
היא הכניסה את הרעיונות הליברליים לתוך המרחב הציבורי הישראלי. זו תקומה היסטורית אדירה. אבל גם הפמיניזם שלה היה פמיניזם ליברלי. היא נאבקה מעט שוויון, אבל היא לא עשתה את המהפך שפמיניסטיות רבות עשו בהמשך, שכדי להבין את השוויון צריך גם להביא שינויים מבניים שיבטיחו את השוויון התוצאתי. ואחר כך, אגב, עשיתי לה קצת בעיות בתוך המפלגה, כי הגשתי הצעות לשריון נשים ברשימה, והיא מאוד התנגדה לזה. בקשר לייצוג מנהיגותי, אני לא הייתי הולכת לשריון. אני חושבת שנשים חייבות ללמוד להתאחד סביב נציגה אישה, ולא מול גבר אחד מתמודדות 5 נשים, ובזה הן פוגעות בעצמן. נשים ברשימת הליכוד לכנסת לא היו דבר מובן מאליו בכלל, להפך. הרשימות היו רשימות שמורכבות מגברים, והייתה תמיד אישה תורנית ברשימת חירות לכנסת. תגלה לעם ישראל מה שישנו שם בתוך המסמכים. אני אבקש מראש הממשלה להמשיך... כן, אדוני היושב ראש, יש לי בקשה אליו. יועיל להגן עליי בפני הגברת גאולה כהן. אני מבקשת, אדוני היושב ראש, להגן על ארץ ישראל מפני ראש הממשלה. זה איננו. כשגאולה כהן פרשה עם הסכמי קמפ דיוויד והקימה את התחייה, מנחם בגין ביקש להצביע למרים גלזר טסה. אני ביתית ואני מאוד עם המשפחה הרבה מאוד, אבל זה לא סותר, אפשר לשלב, כשילדים גדולים אפשר לשלב. אז היא הייתה ב-84, היא נבחרה, וב-88 אני החלטתי להתמודד. היא כעסה מאוד, כמובן, כי היה ברור שיש אישה אחת, ואם אני מתמודדת גם, אז מעמדה בסכנה. מה שקרה הוא ששתינו התמודדנו, אני הייתי במקום הראשון בין הנשים, אבל מחוץ לרשימה. חבר הכנסת בעתיד ראובן ריבלין. מיד בלטה העובדה שאין אף אישה ברשימת הליכוד לכנסת. אני חושבת שזו תופעה משונה ביותר. אחרי הכל, תנועת החירות וגם הליכוד אינם תנועה של גברים בלבד, ו-53% ממצביעי הליכוד הם נשים. לכן אני משוכנעת שיצטרכו לפתור את הבעיה הזאת, ויצטרכו לדאוג לכך שתהיינה נשים ברשימת הליכוד בכנסת במקומות ריאליים. זה מה שהיה. עכשיו זה לא נתפס היום. רשימת הליכוד 40 מקומות, אין אף אישה. יודעת שזה הבחירות שלנו ביום שלישי. גם זהבה גלאון ממרץ עשתה השבוע 100 קילומטרים בכבישי הארץ, בשליחות של עצמה. היא רצה לשכנע את הצירים בוועידת מרץ להציב אותה בחמישייה הפותחת. כשהחלטתי שאני רוצה לרוץ לכנסת, חשבתי שזה יהיה די בקלי קלות, כי הייתי מזכ"ל רץ, כבר הקמתי את בצלם, כבר הייתי, את יודעת, היה לי איזשהו רקורד. והבנתי שלהיכנס לכנסת או להשתבץ ברשימה לכנסת זה משחק סכום 0. כדי שאני אכנס, גבר צריך לצאת. וזהבה, אני רוצה להתעכב קצת על זהבה ולא במקרה. זהבה, היו לה קצת תסכולים, למי אין אגב, תסכולים אחרי הפריימריז, אבל זהבה לא ערקה מן המערכה ולו לרגע אחד. הדרך שחשבתי שכבר הסתיימה ונשים יכולות להתמודד והן כבר מגיעות בזכות ולא בחסד, הבנתי שזה מצריך אותי להיאבק, וזה היה חלק ממאבק גדול שלי ביחד עם חברות שלי במרץ. קודם כל להבטחת ייצוג של נשים, שבכל עשירייה תהיינה לפחות 2 בחמישייה הראשונה ו2 בחמישייה השנייה. זה לא שדוחקים את הנשים לירכתי הרשימה. אז הרבה מאוד גברים ניסו להפעיל את הכוח שלהם בקרב חברי ועידת מרץ, לא לתמוך בזה. זה איים עליהם, זה דחק אותם לסוף הרשימה. אבל זה כאילו, את אומרת, מרץ המפלגה לכאורה שאמורה לייצג שוויון ופלורליזם. אפילו בתוך המפלגה שלנו נדרשת מלחמה. אני משתמשת במילה מלחמה, כי מה שעברנו היה מלחמה.
נציגות של מרבית המפלגות אישו את דוכן ההחתמה ברחוב דיזנגוף בתל אביב. העצומה קוראת לתת הזדמנות שווה לנשים בכל התחומים, אך יחד עם זאת קוראת העצומה גם לשריין מקומות לנשים במפלגות. אני חושבת שהאישה היא קצת מקופחת. מקופחת מבחינה פוליטית, חברתית. בגלל זה חתמתי. מדובר על מספר מועט של נשים בכנסת. אנחנו דורשות מינוי נשים לתפקידי מפתח. ישראל בעמדה של תת ייצוג, בעמדה נחותה, ואין לנו גישה חופשית למרכזי קבלת החלטות. אני מייצגת את אותו הפלג של בעם שהוא דתי-לאומי, וששם השאלה של ייצוג הנשים הוא בהחלט אחת הדברים החשובים, ואנחנו לוחמות על זה. בנות המפד"ל, אם מותר לכנותן כך, מתגודדות בחדר סמוך, ובראשן חברת הכנסת טובה סנהדראי. היא הייתה חברת כנסת מצוינת, היא הייתה גם סגנית יושב ראש הכנסת שניהלה את ישיבות הכנסת, והרגישו את הפעילות הפרלמנטרית שלה בכל מקום. בכנסת היוצאת למפד"ל 11 מושבים. ברשימה החדשה הציבוה במקום ה-13, מקום הנחשב לבלתי ריאלי. מאז הוא טובה סנהדראי. 22 שנה, אבל ממש 22 שנה, לא הייתה שום חברת כנסת דתית ציונית במפד"ל. החלטנו, רבותיי, אנחנו לא נהיה יותר מעודדות בצידי הדרך. אנחנו לא נהיה יותר ועדת קישוט. אנחנו רוצות שריון למקום 8, ואנחנו נשיג את זה. אחרי מספר חודשים הייתה פגישה גדולה של המפד"ל. נשים עלו על הבמה, ניתקו את המיקרופונים של הגברים. הגברים רצו לדבר, לנהל את הישיבה, והם לא יכלו. ואז הגברים אמרו, מה אתם רוצות? למה אתם מפריעות? אמרנו, אנחנו רוצות עכשיו, לפני הכל, הצבעה על שריון האישה למקום 8. אחרת, עוד הרבה שנים לא תהיה אישה במפד"ל. גם אם תעשה הממשלה לשוויון זכויות וחובות מלא בין נשים וגברים, רצוי היה שתיוצגנה הנשים, אך הפעם, גבירותיי, חברות יקרות, היה צורך לסיים. חנן, נשות הליכוד קוטעות עכשיו את דבריו של ראש הממשלה בעניין הנשים בקריאות שאותם אנחנו שומעים ברקע. אנחנו קמנו, נשות הליכוד, שקראנו לעצמנו עם שלטים, ככה נופפנו, היינו עם חולצות לבנות, ונופפנו. נשות הליכוד, גם אנחנו פה. בעולם כולו כרגע, בניקרגואה, בפיליפינים, בפקיסטן, בבריטניה, נשים בשלטון. איך את מסבירה את המצב הזה? יש לנו בעיה שהממסד, שהוא הצבא, הוא אחד אולי הממסדים החזקים ביותר שיש במדינה. ובממסד הזה שולטים הגברים. ואיך מתמודדים עם הבעיה הזאת? האם השריון הוא התשובה? אני קודם כל רוצה לברך ולחזק את ידיהן של נשות הליכוד שיצאו סוף סוף למאבק. הלוואי ולא היינו זקוקות לכך, אבל לא נותרו לנו כל אפשרויות אחרות. קבוצת הנשים במפלגת העבודה דורשת להגדיל את ייצוג הנשים באמצעות שריון ברשימת המועמדים. קריאה למרד נשמעה הבוקר מהצד הנשי של חברות המפלגה. הן דורשות הכפלת מספר חברות הכנסת מ4 ל8. הצעות בהצבעה מתקבלות פה אחד. מי נגד? הדיון עובר למשא ומתן עם מנהיגי המפלגה. המשא ומתן הראשון שמנהל ניסים זבילי נכשל. לא כולם היה להן את האומץ, והיו גם בינינו נשים שאמרו, מה את באה בכלל עם הקטע הזה של נשים? מה נשים? כאילו, מה הבעיה הגדולה שלך? מה, הם לא, הגברים האלה שאנחנו רואים לנגד עינינו, הם לא מייצגים אותנו יפה? הם מייצגים אותנו טוב מאוד. מה את כאילו, הרגשה כזאת, מה את נדחפת בכלל? גבירותיי ורבותיי, חברי המרכז שטרם הצביעו, בעוד כ7 דקות תיסגרנה הקלפיות. על משבצת הנשים מתנהל קרב אדירים, ולקראת סוף היום היה צורך במגע קל של איפור לפני ההיענות לטלוויזיה. אם אתם רוצים, תצלמו אותי, עוסקת בעניינים פוליטיים. אני גם אישה, אבל... איך את מרגישה עכשיו שאת בפנים? אני מודה לחברי המרכז על האמון שנתנו בי, ואני מרגישה מצוין כמובן. התרגשות משוגעת, מה השאלה בכלל? התרגשות בלתי רגילה, כן. זו הייתה
תחושת, אני לא אגזים, אני אומר, זו תחושת אושר עילאית, באמת. אני ממש זוכרת את זה, אני זוכרת את הדמעות בעיניים של הילדים שלי, שראיתי אותם כשהכריזו על התוצאות. כשספרו את הקולות בגני התערוכה, והתקשרו אליי ב1:00 הביתה, גילה, את נבחרת, את בכנסת. אז ב1:00 כולם נכנסו לרכב ונסעו לגני התערוכה, והרימו אותי על כיסא, ושרו איתי, סעו שהרים ראשיכם, אני כבר בוכה. זה היה כל כך מרגש, כמו בחתונה שרו איתי. הרימו ורקדו. אנחנו כל הזמן מזדנבות מאחור, וכל הזמן, את יודעת, שמחות מכל הישג שהגענו אליו. הנה, יש 20% חברות כנסת. מה זה 20%? הבעיה היא שהכוח לשנות נמצא בידי הגברים. סך הכל הגברים שומרים כאן, כמו איגוד מקצועי, על האינטרסים של עצמם. הם כולם נמצאים בתוך מוקדי הכוח, ולא נוח להם לפנות חלק מהמקומות על מנת לאפשר גם לנשים להיות חלק מהמוקדים הללו. אתה בעד שריון, כדאי לקדם את הנשים במפלגה שלך? לא מאמין בשריון. שריון כשלעצמו, אני חושב שהוא גם מוריד, כי אז יש הרגשה שכאילו האישה נכנסת בחסד, ולא בזכות מה שהיא עצמה מייצגת. אתה אישית בעד שריון? לא, אני בהחלט בעד זה שנשים תהיינה ברשימה. אבל הדרך להגיע לזה תהיה בלתי דמוקרטית. אגב, חלק מהטיעון נגד הבטחות ייצוג הוא שזה לא דמוקרטי. אנשים יצביעו למועמדות או מועמדים הטובים ביותר, בלי להבין שנקודת המוצא היא בלתי שוויונית. האם את מוצאת קשר בין יופי או נשיות לבין עיסוקה של אישה בפוליטיקה, להצלחתה בפוליטיקה? השאלה כשלעצמה די משפילה. אני חושבת שעצם השאלה היא פוגעת והיא מוכיחה היכן אתם רואים אותנו. השאלה נשאלת על ידי מי שחושב שלהצליח בפוליטיקה זה כמו להיות בובה בחלון ראווה שצריך רק להסתכל בה ולא לשמוע אותה. מהן התכונות שנדרשות מנשים כדי להצליח בפוליטיקה? לסגל אולי חלק מרבי מהתכונות הגבריות בפוליטיקה. הרבה יותר מרפקים, הרבה יותר חוצפה, הרבה יותר חוסר בושה להיאבק על מעמדה שלה בתוך המערכת הפוליטית. בשעה 1 נסגרה רשימת המתמודדים בליכוד על מקום לכנסת הבאה. 87 מתמודדים, מתוכם 15 נשים. יש סיכוי? מצוין. אני מוכשרת וראויה להיות חברת כנסת, ואני מאמינה שגם חברי המרכז יודעים את זה. אני חושבת שההחלטה הייתה הרבה יותר קשה לי, אלמלא באותה תקופה בעצם היו מקומות הבטחת ייצוג או שריון לנשים בתוך הרשימה. וזה נתן לי את התחושה שזה לא רק להתמודד, אלא שגם יש סיכוי. הנה, בליכוד, מקום 10, מקום 20, 30, 35. את חושבת שבסופו של דבר יצטרכו לשריין מקום, או שאת אומרת, אני אגיע בכוחות עצמי בלי הדברים האלה? תראה, אני מתמודדת במרוץ הזה עם קבלות ועשייה של השנים האחרונות, שאינם נופלות מקבלות שיכולים להציג חבריי הגברים המתמודדים במרוץ. לצערי את מדגישה עדיין... אבל את הפן הנשי? סליחה? את מדגישה את הנשיות? אני מדגישה את עשייתי, אבל אני מוכרחה להודות, אני כלל אינני מדגישה את הנשיות בדבריי, כי אני חושבת שזה לא רלוונטי לגבי העשייה שלי. באיזשהו שלב, תוך כדי הפריימריס, פתאום הבנתי שעבור המצביעים, מבחינתם הם סימנו וי. יהיו איקס נשים. לא עניין אותם כל כך מי תשב על הכיסא. זאת אומרת, סימנו וי. זה גם מייצר ויצר תחרות פנימית בין אנשים בינם לבין עצמן. בשלב מאוחר יותר אמרתי שלפעמים יש לי תחושה שנשים חושבות ש10 קבין של הצלחה נפלו לעולם, 9 לקחו הגברים, ואנחנו צריכות לריב על אחוז ההצלחה שנותר, במקום להרחיב את ההצלחה עבור כולנו. קולט אביטל מתרוצצת כבר שבועיים. רצה בין סניפי מפלגת העבודה לבקש את תמיכתם. השבוע התפטרה ממשרד החוץ,
לאחר 38 שנות שירות. בעקבות הפרישה החליטה לרוץ לכנסת. באותן השנים היה בעצם שריון לשתי נשים בעשירייה, וזה נחשב כאילו עשו לנו טובה ענקית. השיטה הזאת שמביאה לתחרות כל כך קשה בתוך המפלגות עם כל כך מעט מקומות, יוצרת חוסר סולידריות נשים. אחד הדברים הגדולים, או הכי בלתי נסבלים בתוך הפריימריז של מפלגת העבודה, היה דווקא העדפת ייצוג לנשים, שלא הייתה באמת העדפת ייצוג, אלא בדיוק הפוך. זה היה שתי נשים יכולות להיבחר בתוך עשירייה. זה היה כאילו אמור לעזור לנשים להתקדם, יש מינימום 2 מקומות, בפועל זה הפך להיות כמעט התקרה המקסימלית של כמה נשים יכולות להיכנס. ונשים הופנו אחת נגד השנייה. ביום שלישי יבואו חברי מפלגת העבודה לבחור את הנציגים שלהם לכנסת הבאה. המאבק על הצמרת קשה, הוא מלווה בשמועות על דילים, חיסולי חשבונות ורשימות מומלצים. וכשאחת הנשים החזקות יותר רוצה להבטיח את מקומה, היא תגיד למצביעים שלה לבחור חוץ ממנה, אישה עם סיכויים מאוד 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 נמוכים, כדי שלא יהיה סיכוי שמישהי תעלה על המקום שלה. וכל הזמן מדברים על קרבות הנשים, ועל איזו אישה תגיע ראשונה, וכל מיני דברים כאלה שאת באמת אומרת, אוי, מה, זה לא נגמר ב-80s הדיבור הזה? יש כאן קרבות קטנים מעניינים מאוד, מי תהיה האישה מספר 1 ברשימת העבודה, האם זאת תהיה העיתונאית לשעבר בעלת האג'נדה החברתית שלי יחימוביץ', או הפרופסור לפילוסופיה יולי תמיר. אני לא מתחרה בכלל עם שלי, אנחנו שתינו מתחרות על מקום בהנהגה. אני סלדתי מזה שמפלגת העבודה בעבר יצרה את הסיטואציה הזאת שנשים חייבות להתעמת עם נשים. אני מקווה להיכנס במקום ריאלי ברשימה, ואני כמובן מקווה להיכנס במקום גבוה ככל האפשר. ואני מקווה שאני לא אזדקק לשריון אנשים ושאני אכנס בכוחות עצמי. לא קל לעשות פריימריז. זה פשוט לחרוש את הארץ וללכת לאנשים ולהגיד להם, בחר בי, בחרי בי. שזו סיטואציה לא פשוטה לאדם עם גאווה. נכנסת לעולם פוליטי, אז נוגעים בך. נוגעים בך. זה אלכס סחבקייה ומחבקים אותך, ואת צריכה לעמוד על שלך ולא להפוך לשק חיבוקים, כן? ונורא קשה לעשות את זה, כי זה כאילו חיבוק נורא לבבי. זה לא נעים שגבר מיוזע עם הרבה אפטרשב בא ומחבק אותך בלבביות, גם אם הוא סוציאליסט. בעיניי לנשים יש 2 חסמים עיקריים בנושא של הפריימריז. החסם הראשון, היום פריימריז זה משהו מאוד יקר. לנשים יש להם פחות משאבים מלגברים. כמה כסף אספת? אני מעריכה מ-20,000 ל-30,000 שקל, אבל אני באמצע הגיוס. אני התרכזתי יותר בגיוס קולות בשלב הראשון מאשר בגיוס כסף. אני אגייס מי התורמים? פשוט הציבור, כל מיני כאלה, חברות וחברים משנים עברו. החסם השני זה שיש פריימריז, נשים צריכות להיאבק בתוך שדה שהוא צפוף מאוד, כוחני מאוד, עם גברים שהם הרבה יותר מוכרים ציבורית. בפוליטיקה הישראלית יש מקום אחד שהוא ערש הפוליטיקה, ובו גדלים הרבה פוליטיקאים לעתיד, וזה הצבא. ונשים לא נמצאות בתפקידי פיקוד בכירים בצבא, לכן מלכתחילה הן לא מגיעות מהעולם הביטחוני שהוא נותן איזשהו סוג של בוסט בהתחלה. זה מלווה אותך גם בפגישות עם פעילים, רומזים אומרים שאת ביטחון את בטח לא מבינה כלום, כי את אישה. מירי רגב, שהייתה דוברת צה"ל במלחמת לבנון השנייה, מתמודדת בימים אלו בפריימריז בליכוד. אימצתי את נקודת המבט הגברית ואת הסגנון הגברי בחלק מהוויכוחים, בחלק מההתנהלות. ובאיזשהו שלב הבנתי שתמיד הם ינצחו אותי בקטע הזה. ואני צריכה להשתמש בכלים שלי, ההגיוניים, הנשיים, כי אני לא אצליח להיות גבר, אני אישה. אני זוכרת שבאחד התפקידים שהתמודדתי לתפקיד ראש ענף מבצעים או תקשורת, אז אחד הדוברים אמר לאחד הכתבים, איך היא תעשה את זה? היא גם אישה, גם מזרחית וגם מהפריפריה. גם בתחום הפוליטי, שהוא, מה לעשות, שהוא מנוהל על ידי גברים. אנחנו רואים שמעריכים יותר גברים שבאים ממערכת הביטחון, מאשר נשים שבאות ממערכת הביטחון. בעצם תהיי חברת כנסת האתיופית הראשונה. כן, כן, זה גאווה.
אני חושבת שקודם כל אמרתי לעצמי בקול שאני רוצה להיות חברת כנסת. ביום שאמרתי את זה, זה היה כמו לחפש עבודה, והתחלתי להכין קורות חיים. פניתי לשי פירון, דרך הטלפון. הוא מאוד התרשם, הוא אמר לי, למה חיכית עד הדקה ה-90? כי באמת זה היה לפני סגירת הרשימות. אמרתי, עשיתי משהו יותר טוב, עשיתי ילדים, הבאתי ילד שני. ואני זוכרת שאנשים היו סקפטיים, כשאמרתי למשפחה, אני הולכת להיות חברת כנסת. אני רוצה להיות חברת כנסת. הם לא גיחכו, כי הם מאמינים בי, אבל הם אמרו, התעוררת מאוחר. רוצה להציג את צעירת המצטרפות של יש עתיד, עורכת הדין פנינה תמנו-שטה. תודה יאיר, וואו, איזה כוח נשים מרשים. אני את הבעל השארתי בבית, לא ידעתי שמותר לגברים להיות פה. אני יכולה לומר שכמה שנים עוד לפני שהפכתי להיות חברת כנסת, אני כן יכולתי לראות בכיסאות במליאה של הכנסת את השם שלי. כאילו, זה היה בוויז'ן. אני כאן מתוך האמונה שהפעילות הציבורית שעימה התחלתי לפני כעשור היא בעצם פעילות ששוברת תקרות זכוכית. אני אומר את זה ביושר. בסופו של דבר, ייתכן מאוד שהדרך שלי להיכנס לפוליטיקה הישראלית דרך מפלגת פריימריז הייתה יותר ארוכה. כשאני בחרתי לרוץ לכנסת, היה ברור לי שאין לי את האמצעים הכלכליים לרוץ בפריימריז. היה צריך כסף, ואסור שהמצב הכלכלי יהיה חסם. אני חושבת שגם הייצוגיות, יכולנו לראות שבמפלגה שהיא לא של פריימריז, אפשר להגדיל את הייצוגיות של נשים ושל קבוצות מוחלשות או קבוצות מיעוט. החיסרון במפלגה שיש אדם אחד שקובע, זה חיסרון שהוא מאוד מובהק. אני חושבת שאנחנו רוצים חברי כנסת עצמאיים בדעותיהם, ולא שכל הזמן מנסים להתאים את הדעות שלהם לראש המפלגה, למרות שאני לא הייתי כזאת. ועדיין היה ברור לי שבסוף, על פי אדם אחד יישק דבר. מתיחת הפנים של חד"ש נמשיכה גם בהתמודדות על המקום השני, שבו זכתה אישה ערבייה, עאידה תומא, בפעם הראשונה. גדלתי בבית שיש בו 7 בנות, אמא ואבא. בית שקשה יום מבחינה כלכלית. אבא שלי כפועל בניין נפל ואיבדנו את מקור ההכנסה היחידי. זה גרם לי מאוד ככה לפקוח את העיניים ולראות שהחיים הם עניין של מאבק שמתחיל ביום הלידה ומסתיים במוות. החוק הזה בא להגיד, אי אפשר להפלות נגד אזרחים ואזרחיות על כל רקע שהוא, לא רקע מגדרי, לא רקע דתי, ועל כן כמה וכמה לא על רקע לאומי. עם כל הכבוד לנדיה חילו שייצגה את מפלגת העבודה, וחוסני ישברה שייצגה את מרצ, הן ייצגו מפלגות ציוניות. אני לא חושבת שבתודעה הציבורית הכללית של האוכלוסייה הערבית לא ראו בהן מייצגות של הנשים הערביות או של האוכלוסייה. הנשים הפלסטיניות סובלות מדיכוי כפול, דיכוי לאומי וגם דיכוי חברתי. הסיפור עם חנין הוא אחרת. חנין נבחרה מתוך מפלגה שהיא מייצגת כל כולה את האוכלוסייה הערבית. היה לנו בחד"ש נציגות נשים בכנסת שאני מאוד מתגאה בהן. אסתר ולנסקה ותמר גוז'נסקי, אבל לא היה לנו חברת כנסת ערבייה. בעצם למה עד עכשיו לא היה חברת כנסת ערבייה? כאילו למה, איך זה קרה? למפלגה הכי מתקדמת, למפלגה הכי שוויונית בעיניי, פתאום אין אישה ערבייה. החלטנו בתוך המפלגה שאנחנו באיזשהו שלב, אחרי כמה ניסיונות, שאנחנו עומדות מאחורי אישה אחת, ואמרנו אנחנו מועמדות על המקום השני. אנחנו. חד"ש שמה אישה ערבייה במקום השני ברשימה שלה. זה היה הניצחון. ישראל אחת המדינות היחידות בעולם הדמוקרטי המערבי שאין לה הבטחות ייצוג בחוק, וזאת משום
יש מפלגות דתיות שלא מוכנות בכלל לשקול את זה. וכל סוג חקיקה שבעצם ניסתה להביא לייצוג נשים יותר גדול, באותה תקופה נכשלה. אדוני היושב ראש, חבריי חברי הכנסת, 49 חברי כנסת חתמו על הצעה שמבקשת בעצם לשלב מספר גדול יותר של נשים ככל שניתן במקומות ריאליים לכנסת. דרך שאנחנו מציעים היא מתן תמריץ כספי למפלגות שמספר הנשים שנבחרו בהן עולה על 30% לפחות. אנחנו לא יכולים להגיד שאנחנו מתייחסים לעצמנו כמדינה דמוקרטית כל עוד אין נשים בכנסת, אין ייצוג הולם לנשים בכנסת, ולכן אני קוראת לכם חבריי חברי הכנסת לתמוך בחוק. וזה פתח פתח הייתי אומרת, להוצאת כל השדים מהבקבוק. קודם כל, נציגי המפלגות החרדיות ראו בזה מתקפה אישית אליהם, כי להם אין נשים ברשימות, לא בש"ס ולא ביהדות התורה. תעודת עניות! אני, חברת הכנסת גלאון, הייתי מתבייש להציע את זה. אתם מבזות את עצמכם. בכל החוקים שנתנו העדפה לנשים. אין אצלנו נשים שרוצות להידרדר לכנסת. אנחנו מתנגדים מכל וכל מפלגה שלא שמה נשים, כמונו למשל. הציבור לא יבחר, מי שרוצה נשים ברשימה הוא לא יבחר. יש כאלה שאם אנחנו נשים ברשימה לא יבחרו. וכשזה לא עבר, אני הרגשתי שהגרון נחנק לי, אני הרגשתי שאני הולכת לפקוד עוד רגע. כבר לא זוכרת מה היה, כי כבר בכיתי על עוד חוקים, אבל פחות או יותר ככה הרגשתי. כדי שחוק יעבור, הוא צריך תמיכה של הקואליציה. והקואליציה הייתה שמרנית. וגם אני רוצה להזכיר לך, גם חברי כנסת לא חרדים, לא רצו לחוקק חוקים כאלה שנניח יכולים לפגוע בחרדים בציפור נפשם. אישה זה כבודה בת מלך פנימה, זאת אומרת, האימוץ של התפיסה הזאת היא שנשים צריכות להיות במרחב הפרטי ולא במרחב הציבורי, כי זה מאיים על הגברים, כמו החרדים למשל, זה דבר מטורף. הרב פלדמן, אם זה היה בידיך, היית מחוקק חוק או תקנה שהכנסת פתוחה רק לגברים, בית המחוקקים יהיו בו רק גברים? אם זה היה בידי, בוודאי. כן. בוודאי. לא יצליחו לתת אפילו זכות הצבעה לנשים, אם זה היה בידי. מאז שהוקמה המדינה בעצם אין נשים חרדיות בכל השדה הפוליטי. כשאני אומרת בכל השדה הפוליטי צריך להתעכב על זה רגע. זה אומר לא בכנסת, לא במועצות, לא בעיריות. אין נשים חרדיות. זה הציבור הכי מושתק ומודר מכל השיח הזה. כשמחליטים החלטות הן לא נמצאות שם. אנחנו כאן כדי להזכיר שוב שבג"ץ קבע שהמפלגות החרדיות צריכים כן להכניס נשים לרשימה. להזכיר שזה עדיין לא קורה ועדיין לא נותנים לנו כנשים להיכנס למפלגות. זה החלום שלי, שיש לי בכנסת מקום ושאני יכולה להשמיע את הקול של האישה החרדית, והדלת פתוחה, וכל אישה שיש לה משהו יכולה להיכנס ולהרגיש שווה בין שווים. הרב אריה, אפשר לשאול שאלה? אפשר לשאול שאלה. רציתי לשאול הרב. בטח אילנו. מתי היו נשים בש"ס? בתוך מתי שמועצת חכמים יחליטו, ומתי שאנשים תצאנה. אנחנו רוצות, הרב. איך אפשר יהיה? מתי זה יקרה? הרב אריה, אנחנו יודעות שזה תלוי בך. אין עניין הלכתי בזה. יש פה עניין שהם פשוט הבינו שהם יכולים לעשות את זה, ושזה עובר בשקט, ובאמת הכאב הגדול זה גם על השתיקה של כל השאר. כאילו על השיתוף פעולה איתם, בלי להזכיר אותנו. כאילו על הגב שלנו, אנחנו אלה שמודרות משם, אבל שאר המפלגות עליהם שום בעיה לשתף איתם פעולה. כל המנגנון הזה שמדיר נשים, תוך מוקדי קבלת ההחלטות, נשים חרדיות, הוא פוגע בעצם זה שיש לו לגיטימציה. שכאילו אנשים רואים את זה ויודעים את זה, שיש מפלגות ללא נשים, ואומרים, בסדר, זה בעיה שלהם. לא, זה לא בעיה שלהם, זה בעיה של כולנו. אם זה בסדר פה, זה בסדר בכל מקום. אי אפשר לעשות איפה ואיפה, אי אפשר להגיד פה בסדר שתדירו נשים ופה זה לא בסדר. מפלגות כאלה הן מפלגות לגיטימיות, זה מפלגות שרוצים אותן בקואליציה, אז
אז יש לך את המתח הזה בין המפלגות הכביכול שוויוניות, שמקדמות נשים בצורה כזאת או אחרת, לבין שתי המפלגות החרדיות, שבהן אין זכות כניסה לנשים. זאת אומרת שכדי שאנחנו נהיה 50%, אז בשאר המפלגות צריך להיות ייצוג יתר לנשים, כי זה צריך לאזן. בחירות 2021, מרב מיכאלי נבחרה הערב ליושבת ראש מפלגת העבודה, היא זכתה ל77% מקולות המתפקדים. ברגע שאני נבחרתי לראשות המפלגה, היה ברור לי שהנה ההזדמנות שלי לעשות את מה שיו"רים קודמים הצעתי ודחפתי והפצרתי בהם שיעשו את זה. וזה לקבוע שמפלגת העבודה יש בה ייצוג שוויוני בשיטת הריצ'רץ'. מהיום הראשון שלי במפלגת העבודה דרשתי ונאבקתי על ייצוג שוויוני ברשימה לכנסת. כי איך יכול להיות ש51% מהאוכלוסייה יצטרכו להסתפק בפירורים של בקושי רבע ייצוג בכנסת? כל הפעמים הקודמות אמרו, כן, זה לא מסתייע, זה לא זה. זה נשאר 20% מינימום. אחר כך אחד היו"רים אפילו בא ואמר לי, תראי איזה יופי, יהיה לנו ל30 בעשירייה הראשונה. ואיך שנבחרתי, פשוט העברתי החלטה שהייצוג יהיה שוויוני בשיטת הריצ'רץ'. וראי זה פלא, זה פשוט קרה. האם ייצוג מספרי זה הדבר שקובע כשאנחנו שואלות את עצמנו איך מקדמים זכויות נשים, מה נשים עושות כאשר הן מגיעות לשם? האם הן יכולות לשנות את סדר היום הפוליטי הקיים? האם הן יכולות להציע שפה אחרת, דפוסי מחשבה אחרים? האם הן יכולות להוביל חוקים ורפורמות? בסוף אנחנו לא רוצות רק לשחק את כללי המשחק, אנחנו רוצות לשנות את כללי המשחק, אבל לעתים כדי שזה יקרה ונשנה את כללי המשחק, אנחנו צריכות להיאבק על פוזיציות משמעותיות, משפיעות, כי יש לזה השלכות בסוף על קבלת ההחלטות, על התחומים שנמצאים על סדר היום. חברת הכנסת יעל דיין, בבקשה. ובכן, חוק הרשות איננו ענייני נשים, וחוק הטרדה מינית, איסור הטרדה מינית, איננו ענייני נשים. ואלימות כלפי נשים ורצח של נשים והתעללות בנשים ואי קידום נשים ופיטורי נשים ואבטלת נשים זה לא ענייני נשים. אלה בעיות של כולנו ואנחנו לא נהיה חברה כפי שאנחנו אמורים להיות אם הבעיות האלה לא תיפתרנה. אוקיי. שרה מרב מיכאלי, טייק 2. אחרי שנבחרתי בפריימריז, אז היה איזה מין שיח רשת על האם גם בכנסת היא תדבר בלשון רבות. לא הבנתי את השאלה. כאילו מה, אני אבוא לכנסת ואני אפסיק להיות אני אתחפש לחברת כנסת? זאת אומרת, אני לא מבינה את השאלה. זה אנשים, או באמת שאוהבות ואוהבים אותי ודורשות ודורשי טובתי, שאמרו לי כל הזמן, את חייבת להפסיק עם הדיבור ברבות. חבל, לא שומעים את הדברים הנהדרים שאת אומרת. חבל, יש לך פוטנציאל להגיע. חבל, זה הורס לך. זה מנג'ס, זה ארוך מדי, זה מטריח. זה כל הזמן משאיר אותך בנישה הזאת של אנשים. אבל אני מזכירה לעצמי כל הזמן, שזה הדבר עצמו. הפמיניזם זה השוויון, זה המאבק לשוויון. שוויון לא רק לנשים, שוויון בחברה. וכן, אני רוצה שהוא יהיה כל הזמן על סדר היום, וכל הזמן נוכח. והיא להציג בפני הבית את הממשלה. כי אישה במדינת ישראל איננה שווה לגבר במדינת ישראל בשום תחום. יש יותר מדי גנרלים, כאלה שמתנהגים כמו גנרלים, ופחות מדי נשים. ואישה בריאה היא הערובה לחברה בריאה.
מדי גברים חושבים שלהם הכל מותר. יותר מדי גברים שחושבים שהנשים נחותות מהם. אנחנו רוצים חברה יותר אנושית, יותר אמיתית, יותר הומנית, יותר שוויונית, יותר נשית. אני הגעתי לכנסת, אמרתי, בת 42 כבר. אני נכנסתי אליה, והתחושה שלי הייתה שאני נכנסת בחרדת קודש. היינו מעט מאוד נשים בכנסת, אם אני לא טועה, 11 או 12 נשים בסך הכל. הכנסת היא כנסת של גברים. במהלך השנים, דרך אגב, התרגלתי לזה מאוד, להיות בכל מקום, להיות רק עם גברים. הגברים, חברי הכנסת, לא בדיוק דאגו לאנשים. היה צריך שאנשים יעשו את זה. היינו צריכות להתלכד, כדי לדאוג, להעביר חוקים והוראות שעה ואלף ואחד דברים אחרים, ולהילחם. נלחמנו. כל אישה שלישית באחד משלבי חייה מוטרדת מינית במדינת ישראל. זכותה של האישה לא להיות מוטרדת, שלא יתייחסו אליה כאובייקט מיני, עדיין אינה מובנת מעליה. מדוע כבודו יוצא מהמליאה? בעצם כמעט כל חוק שהוא פמיניסטי פרופר, אז את ראית את הנשים מקדמות אותו. בגלל זה כשמספרים לי שגברים יכולים גם להעביר חוקים לטובת נשים, אני אומרת, יכולים. אבל בעובדה זה לא קורה. זה פשוט לא קורה. בסופו של דבר, ככל שיש יותר נשים בכנסת, וככל שיש יותר נשים פמיניסטיות בכנסת, ועל אחת כמה וכמה בממשלה, יותר מחצי מאוכלוסיית מדינת ישראל מקבלת יותר זכויות. זה נורא אלמנטרי. רחל כהן קגן וגולדה מאירסון, שתיהן במידה רבה מאוד מייצגות, אני לא אגיד קצוות, אבל שני אופנים שונים בנוגע לשאלה של מקומה של האישה בכנסת. שתיהן החלו את הקריירה הפוליטית שלהם בתוך ארגון נשים. גולדה מאיר מהר מאוד עזבה את השדה הזה של ארגוני נשים, ועלתה וצמחה ופרחה והיא כבשה והגיעה למקומות שהם לא נשיים במהותם. רחל כהן קגן לא. העיסוק שלה הוא עיסוק שהוא חברה ורווחה, כי המטרה שלה היא להביא את מה שהיא קוראת נקודת המבט הנשית. זאת אומרת, נקודת המבט שיש בה חמלה והסתכלות על האחר והבנה שיש אוכלוסיות מוחלשות, ושדות הפעולה של רחל כהן קגן הם בדיוק אלה. הם בדיוק השאלה של קידום זכויות נשים. רחל כהן קגן רצתה לחוקק חוק שיווי זכויות האישה שמקנה לנשים זכויות שוות באמת, כלומר היא באמת רצתה לכונן שוויון. מי שמנע את זה ממנה לא היה המפלגות החרדיות, אלא היה דווקא מפלגת הרוב של אותה תקופה, המפא"י, שבחרה להיכנע לדרישות של מפלגות דתיות וחרדיות. חוק שיווי זכויות האישה אומר שיש לי את הזכויות כמו של גבר, למעט בכל הקשור בנושא שהוא החשוב ביותר למרבית הנשים במדינה ובכלל, שזה דיני משפחה. בדיני משפחה החוק הזה מהרגע הראשון, מתחילת דרכה של המדינה, לא מקנה לנשים ישראליות שוויון זכויות. בדיני משפחה בארץ, מי שמכריע זה בתי דין דתיים. והם פועלים על פי חוקים מפלים באופן מובהק. ולכן רחל כהן קגן עצמה לא הצביעה בעדו, כי המפלגה שלה ושאר המפלגות הפכו אותו למשהו שהיא בעצמה לא יכלה להצביע בעדו. וזה משהו שיכול לקרות לאישה בכנסת כשהיא לבד, כשאין קואליציה של נשים.
אני אישית באמת אוהבת את גולדה. בזכותה יש לנו ביטוח לאומי. בזכותה יש לנו חוק שעות עבודה ומנוחה. יש לנו בזכותה חופשה שנתית, חופשת לידה. היא אישה שעבדה במועצת הפועלות על זכויות נשים. זאת הייתה הקריירה הפוליטית שלה, הרבה לפני שהיא נהייתה שרה. במשך שעה ארוכה ניצבה בהתרגשות המועמדת לראשות הממשלה לפני סוללה גדולה של צלמים, כאשר הגיעה אל בית הנשיא במטרה לקבל מידיו את כתב המינוי לראשות הממשלה. גולדה ראתה את עצמה כמי שעוסקת במאבק רחב, כלומר המאבק הלאומי, התנועה הציונית, ולא בבעיות ספציפיות של נשים. בישראל שררה תפיסה שהמדינה הזו היא מדינה שוויונית. קוראים לזה מיתוס השוויון, שנשים היו חיילות בצבא, שנשים עבדו בתוך הקיבוצים, שנשים היו להם זכויות מלאות, והתנועה הציונית דמיינה את עצמה כמי שהקימה מדינה שוויונית לחלוטין. הנשים הצעירות שהתבגרו בתקופה של המלחמות, בין 67 ל-73, התחילו להיחשף יותר ויותר למהפכות שהתרחשו בצפון אמריקה, בארצות הברית, והתחילו לפקפק במיתוס השוויון. והרעיון הזה הגיע בהפתעה. בעיקר לנשים מהדור של גולדה, הן לא הצליחו להבין מה אותן נשים צעירות למעשה מבקשות. על מה הן מדברות? למה הן לא מרוצות? שוב אל הכנסת, רק לעתים רחוקות עולה חיוך אמיתי על הפנים בדיונים המעיפים של המליאה, והיום היו, כשבאה חברת הכנסת מרשה פרידמן ועל דגלה חרותה הצעה לסדר היום חריגה במקצת, הכאת נשים בידי בעליהן. 1 מתוך כל 100 בעלים מתקיף את אשתו באופן קבוע. מרשה פרידמן ניסתה במחצית שנות ה-70 להביא לארץ תובנות פמיניסטיות שהיו מקובלות בארצות אחרות כבר שנים קודם, שיש דבר כזה נגיד נשים מוכות, אז התייחסו אליה כאל בין סהרורית לחולת נפש, ופחות או יותר סילקו אותה מהעיר, והיא בסופו של דבר עזבה את הארץ, כלומר היא באמת הקדימה את זמנה. שנה בלבד, אחרי שהוקמה התנועה, פנתה שולמית אלוני אל חברות התנועה הפמיניסטית וביקשה להציב נציגה מטעמן במקום השלישי ברשימת רץ לכנסת. רשימתה של שולמית אלוני קיבלה 3 מנדטים, והדוקטור מרשה פרידמן נכנסה לכנסת. זה היה קשה מאוד, הייתי אומרת, הימים האלו, השנה הראשונה בכנסת, היה אחד השנים הכי קשות שלי בחיים. הייתי זרה שם, הייתי לגמרי זרה שם, הייתי אפילו מוזרה. ואני באתי עם נושא לא ידוע, מה זה פמיניזם, מה זאת אומרת מעמד האישה, נשים יש להן מעמד כבר, מה היא מדברת. אני דיברתי על דברים שאף אחד לא דיברה עליהם, אני דיברתי על אונס, אני דיברתי על אלימות בתוך המשפחה, אני דיברתי על סרטן השד, אני דיברתי על זנות. חשוב לנו להבין שתופעת הכאת נשים אני מתפלאה עליכם שנושא הזה הופך לצחוק כל כך מצחיק בשבילכם. חשוב לנו להבין שהופעת הכאת נשים איננה מוגבלת לשכונות עוני או לעיירות הפיתוח. המשטרה חייבת לשנות את יחסה כלפי האישה המותקפת. יחד עם זאת, יש צורך דחוף ביוזמת חקיקה להגביר את העונש המוטל על הבעל האלים. מהרגע הראשון, חברי הכנסת עשו מזה צחוק. ההקלינג היה נונסטופ, והיה נושא מאיים על כל הגברים שישבו שם במליאת הכנסת. זה נכון שישנה בעיה כזאת. בוודאי לא במעמדים שזה יכול להתקבל מהעלאתו של הנושא לדיון מעל במת הכנסת. ומה אם בעל מתלונן על הכאתו בידי אשתו, שואל חבר הכנסת פסח גרופר בבדיחות הדעת? אתה לא נראה כזה שאשתך מכה אותך, אומר שם טוב לגרופר, ושר המשטרה שלמה הלל חותם את העניין.
אתה לא ראית את אשתו, מאיפה אתה יודע? חברות הכנסת כמעט ולא הגיבו. הם ישבו בשקט בזמן כל הנאום שלי. היו כל כך מעט נשים בכנסת, וגם אנשים שכן היו בכנסת, בדרך כלל לא רצו להבליט את הנשיות שלהם, כי זה נחשב משהו שמקטין אותן, זה פעל נגדן. הן רצו להיות חלק מהמיינסטרים שעוסק בדברים החשובים. הדברים החשובים הם הקולקטיביים ולא המגזריים הנשיים. הנושא של הפלות זה היה אחד הנושאים הראשוניים שהבאתי למליאת הכנסת. אני הרגשתי הצעת חוק של הפלה חופשית, זאת אומרת, לפי ההחלטה של האישה בלבד. בארץ ההפלה היה אסור. אי אפשר להיות אדם בן חורין ושוויוני ושווה בחברה שלנו, אלא אם כן יש לנו את ההחלטה בידיים שלנו אם ללדת או לא ללדת. רוצים להשתמש בי, רוצים לדפוק אותי, אבל הגוף שלי שייך לי לעולם. כידוע, כל אנשי אמונה, לא חשוב יהודים, מוסלמים ונוצרים, מתנגדים להפלות בכלל. נמשיך להתנגד להפלות באיזה נימוק שזה לא יהיה. עצם העובדה שקבוצה כל כך קטנה, שהשקפת עולמה בכל הנושאים שקשורים למעמדה של האישה בארץ, הם רחוקים מאיתנו כמרחק דורות שלמים, היא פוגעת באישה, היא פוגעת בחברה, היא פוגעת בהשקפת עולם ליברלית אלמנטרית. אנו עומדים לחוקק חוק שיטיל קלון על עמנו ויהווה בכייה לדורות מבחינת אובדן נפשות בישראל. ידעתי. רוצה אותם מתים בגיל מבוגר. ידעתי כי חוק זה רק מניב גרזן על ריבוינו הטבעי ועל קיומו היציב של עמנו. אוי ואבוי לאותו בושה, לאותה חרפה, שהחברת שולמית אלוני רוצה להיות הון מפלגתי מרצח ילדים. אתה תסתום את הפה ואל תגיד לי רוצחת. קולות תחת דם ילדים. קולות תחת דם ילדים. תתביישי. אני לא יודעת מה זה פמיניזם. קודם כל אני רואה את עצמי כלוחמת על זכויות האדם. ולדעתי נשים הם בני אדם, והם בני אדם המושפלים ביותר והמקופחים ביותר. ומי שלוחם על זכויות האדם צריך לעבוד ולייצג את הציבור המושפל והמקופח. ולכן אני רואה את עצמי כנציגה לוחמת על זכויות הנשים. לפני שנה אישרה הממשלה הקמת ועדה לבדיקת מעמד האישה בישראל. בכתב המינוי התבקשה יושב ראש הוועדה, חברת הכנסת אורה נמיר, להגיש המלצות כיצד לשפר את מעמד האישה בארץ ומידת השיתוף בין המינים. דוח ביניים על פעילות הוועדה הוגש הבוקר לראש הממשלה. עיקר ההמלצות בדוח עוסקות במעמד האישה בשטח העבודה והביטחון הסוציאלי. ישנה בעיה מאוד יסודית במדיניות, בהכרה בחשיבותם, בשימת לב לנושא כאל נושא חשוב, ולא כאל נושא שכאשר נתפנה משאר העיסוקים שלנו, נעסוק גם בענייני הנשים. הדוח הזה הוא בעצם המסמך הראשון והמקיף ביותר שיש לנו, עם נתונים על מצבן של נשים בישראל. רוב הנשים הצעירות, בעיקר אימהות לילדים, לא עבדו מחוץ לבית. לרוב הנשים לא היה חשבון בנק. לרוב הנשים לא הייתה השכלה אקדמית. היו קבוצות גדולות של נשים, בעיקר נשים מזרחיות ונשים ערביות, שאצלם הבעיות האלה היו חמורות עוד יותר. דומה שהחברה הישראלית מפגרת הרבה אחר מדינות המערב המתוקנות בשוויון זכויות לנשים, בהגנה הפיזית עליהן, בשוויון הזדמנויות בתעסוקה, בענייני אישות, אפילו בחינוך. כל ילדה תאמר לך כי שאיפתה להיות אחות. כל ילד יהיה רופא. היינו מעט מאוד נשים בכנסת, אם אני לא טועה 11 או 12 נשים בסך הכל. רובנו, 92, היינו קודם לכן פעילות בשדולת הנשים. עברנו מה שאני קוראת מין חניכה כזאת בשדולת הנשים, חניכה של פמיניזם. זו הייתי אני ונעמי בלומנטל מהליכוד. מפלגת עבודה הייתה יעל דיין, נכנסה גם כן חדשה.
הייתה איתנו כמובן בשדולה. במרץ היו נעמי חזן וענת מאור, הייתה תמר גוז'נסקי מחדש, ואנחנו כולנו יחד שיתפנו פעולה בפעילות למען קידום מעמד האישה. והוועדה החדשה למעמד האישה התכנסה השבוע בראשונה. תוכניות למכביר ותעוזה מיוחדת במינה. על סדר היום שלנו היה להקים ועדה לקידום מעמד האישה. זה לא קל אגב. אפשר גם לשאול איך כל הגברים נתנו לכם בכלל. הוועדה שגנדי דורש לסגור היא הוועדה לקידום מעמד האישה. הוועדה כמעט אינה עולה כסף, היא ממוקמת במקלט, אחת הוועדות המעטות שגם עושה. זה להיכנס לאיזה סדק של אוהב נשים אבל, זה אהבת נשים כמו שאדון אוהב את השפחות שלו בערך. יש לי אישה שאני אוהב אותה, יש לי 3 בנות, יש לי 10 נכדות ויש לי 1000 חברות. אז אני לא מסכים שהיא תגיד שאני שונא נשים. זאת ועדה קבועה, שיושבת ונפגשת לדיונים כמעט כל שבוע. וממנה יוצאים החוקים החשובים. הדבר היפה בכל העניין היה, קודם כל שבימין עד אז לא היה פמיניזם, לא סירבו לחלוטין להכיר בזה או לטפל בזה או לעסוק בזה. לא שרה דורון ולא גאולה כהן, זכרן לברכה, לא רצו לעסוק בזה. אני וגם נעמי בלומנטל לזכותה, חשבנו שזה נושא חשוב ביותר. ופעם ראשונה בימין, הנה זה קורה. ולא רק שזה קורה, אנחנו חוברות לחברות שלנו בשמאל. נמשיך כל אחת להילחם על עמדותיה ועל דעותיה, אבל איפה שאפשר לשתף פעולה למען נשים, נעשה את זה. משמרת מחאה של נשים התייצבה אתמול בחזית בית המשפט המחוזי בתל אביב כדי למחות על העונשים הקלים שפוסקים בתי המשפט לאנסים. אנשים מחו גם על החלתו של חוק ההתיישנות בעבירות של גילוי עריות. נוצרה מין נורמה שהיא בלתי קבילה לחלוטין, של ענישה נמוכה במקרים של עבירות מין. מדובר כאן בנזק נורא, נפשי, שאין לו פשוט שיעור. צריך להיות אירוע בכיכר רבין, מה שהיה אז כיכר מלכי ישראל. הייתה הפגנה מאוד גדולה, הייתה שם קבוצה של נשים, בשמאל המאוד קיצוני. יעל דיין נעמה ואני עליתי לנאום אחריה, וצורכות שם נשים, תורידו אותה! מי שבעד הכיבוש לא יכולה להיות פמיניסטית, וצורכות לא נותנות לה לדבר. יעל עולה לבמה, ונותנת להם על הראש דעותיי בתחום המדיני, הסכסוך הישראלי-פלסטיני וכו' וכו', הן דעותיי, ואני פמיניסטית, ואני דואגת לציבור פה שחי במדינת ישראל ולנשים שחיות במדינת ישראל. הנשים הפלסטיניות וכולי, אתן רוצות לדאוג להם, תדאגו להם, זה בסדר גמור. אני לא מתערב בזה ואני לא מתווכחת על זה ואני לא נכנסת לזה, כי אם אני אתחיל להיכנס לזה, לעולם לא נוכל לשתף פעולה ואז לא נוכל לקדם נושאים שאנחנו מקדמות היום ביחד. מבחינת עבודת הוועדה יש מספר חוקים שבימים האחרונים בגלל קיצור הקדנציה, אז אנחנו מנסים להעביר לפחות בקריאה ראשונה. הם חוקים שחשובים לכולנו, ביניהם הפונדקאות, שכר שווה לעבודה שווה, שלא לדבר על נושא האלימות כלפי נשים. אני לא חושבת שאי פעם 4 שנים של כנסת הניבו תוצר חקיקתי כל כך גדול. בתקופה הזאת, בין 1992 ל-2003, נעשתה בעצם מיני מהפכה בחקיקה מגדרית. עשינו קפיצת מדרגה אדירה, ושינינו הקבוצה הזאת של חברות כנסת את הבסיס המשפטי של מעמד האישה בישראל. אם לא הייתה שם הובלה של נשים עצמאיות וחזקות ומחויבות, זה לא היה קורה. יש עלייה באלימות, כולל בעבירות מין חמורות נגד נשים, באלפי מקרים, והשורשים הם בחינוך, והשורשים הם גם בחקיקה שאיננה שוויונית, כי אישה במדינת ישראל איננה שווה לגבר במדינת ישראל בשום תחום, וכל עוד האישה תהיה קניין הגבר, לפי החוק ולפי ההלכה ולפי הדין במדינת ישראל, כקניין היא נחותה, היא רכוש של מישהו.
ויכול להיות שיש כאן משהו שחייבים לעקר אותו מן השורש. ולמשהו הפשוט הזה קוראים צדק. ולצדק הזה קוראים שוויון, והשוויון איננו קיים כאן. וכל עוד לא יהיה שוויון בין אישה וגבר במדינת ישראל ובחברה הישראלית, תהיה אלימות. זה נכון שזכותכם שלא ייגעו בכם. אבל אתם בסופו של דבר גורמות לאווירה מתירנית שגוררת אחריה חולשת הדעת אצל גברים ואצל אחרים. קצת היזהרו על עצמכם. קצת היזהרו על עצמכם. היו קצת פחות מתירניות, היו קצת פחות פרובוקטיביות. יכול להיות שעל ידי זה יחסכו הרבה מאוד מקרים. אישה הלכה אולי עם חצאית קצרה מדי, ואולי גירתה אותו, ואולי אמרה איזה מילה שלא כל כך במקומה, ואולי בעצם התלבשה בצורה פרובוקטיבית, ואולי הייתה יפה מדי. כל הדברים האלה צריכים להימחק לגמרי מהלקסיקון, מפני שרק אדם אחד יכול להחליף על גופו, וזה האדם עצמו. הנשים גם השבוע במליאת הכנסת, הפעם דיון בענישה על אלימות כלפי נשים. המסקנה, העונשים הקיימים אינם מרתיעים, ועל הכנסת לעשות יותר בחקיקה כדי להגן על ציבור הנשים. 31 נשים נרצחו בישראל בידי בעליהן מתחילת השנה. 1 מכל 4 נשים נופלת קורבן לתקיפה מינית במהלך חייה. תביטו לנו בעיניים. ראו אותנו. רצוחות, נאנסות, מוכות. ראו את המציאות ואז שפטו. אין ספק שכל החוק שנגד אלימות נגד נשים, גם ההטרדות המיניות, זה הכל התחיל אז, ממש התחיל אז. לא היה לזה זכר קודם. זה הכל אנחנו ממש קידמנו. פה הייתה קבוצת נשים שכולן הייתה מחויבות מאוד עמוקה לשוויון המגדרי. והנשים הללו, שהיו משכילות, אשכנזיות, ממעמד ביניים גבוה, לא היו דומות לפעילות הפמיניסטיות האקטיביסטיות שפעלו באותם שנים בנושאים אחרים מאוד. באותו הזמן ששדולת הנשים מקימה את הפורום של חברות הכנסת, פמיניסטיות מזרחיות מלמדות אימהות מזרחיות לקרוא ולכתוב. זה הפער באותם שנים. יש הבדלים בסיסיים ביניכם, בין מה שהם האשכנזיות קורות פמיניזם למען מה שאתם אומרים. פמיניזם זה לבוא ולהזדהות עם הפועלות באופקים. פמיניזם זה לבוא ולהגיש בג"ץ על אמא אתיופית חד-הורית שנלחמת על זה שהילד שלה לא ייכנס לחינוך מיוחד. כאן זה הפמיניזם. לנשים מזרחיות לא היה להם דרך להיכנס לפוליטיקה הפורמלית. הן לא היו חברות מפלגה, לא היה להם קשרים משפחתיים, לא היה להן הון. הדרך הזו הייתה חסומה בשבילן. מה שמייחד את ישראל בהשוואה למקומות אחרים בעולם, זה 2 חסמים אדירים. הראשון, זה המונופול של הרבנות על דיני אישות. להפתעתי, יום אחד קמתי, אמרתי, את המחסום הזה לא תצליחי בכנסת הזאת להסיר. ומחסום שני, זה המחסום של צה"ל. ובג"ץ דן היום בעתירתה של החיילת אליס מילר, המבקש להתקבל למבדקי טייס של חיל האוויר. הפרקליטות השיבה בשם חיל האוויר כי שירות המילואים של נשים איננו עונה על צורכי החיל. כתבתי חוק של משפט אחד, שמגיעים לצבא, הצבא ישבץ מועמדים לשירות ביטחון לפי כישוריהם ולא לפי מינם. ציטוט. זה נשמע יותר כמו קוריוז מאשר כמו דבר אמיתי. את רואה אישה טייסת יוצאת בתקיפה לדמשק, את רואה נשים שוכבות במערבים בקו בלבנון. זה באמת נראה לך הגיוני? לא רק נראה לי הגיוני, אני חושבת שהגיע הזמן מזמן. הכנסת אישרה את החוק לשירות נשים, ובצה"ל נערכים לקראת שיבוצן של נשים בתפקידים קרביים. החוק הזה, עד עצם היום הזה, גורם לי להרבה מחשבות. אני לא מוכנה ולא חושבת שהמיליטריזם זה דבר מה שצריך להדיר. קיבלתי הרבה ביקורת מאחיותיי, הפמיניסטיות היותר רדיקליות. מה את מתעסקת בזה בכלל? איך את עושה את זה? אני חושבת שהמטרה שלנו צריכה להיות עד כמה שאפשר
להקטין את הצבא. לא רק מבחינה הזאת להקטין את ההוצאות על נשק וכולי, ומתוך ראייה של אנחנו הולכים לשלום ובתקווה שהולכים לשלום. אני לא רואה את שוויון האישה מתבצע בשוויון בשירות הצבאי. אני באמת יונת זכורה, אבל הבסיס של פמיניזם זה עיקרון השוויון. ואם נותנים לאי שוויון מובנה להמשיך, זו בעיה. רוצים לפתוח דיון על מיליטריזציה ופמיניזם? אהלן וסהלן. שלא יהיו לכם אשליות. אני נגד שוויון בתוך הצבא. אני לא רואה שהמטרה שלי שנשים ישראליות יתחרו בגברים על התפקיד הזה בלהיות זרוע מבצעת של מדיניות כיבוש, עם כל מה שמשתמע מזה. אנו עוברים לנושא הבא שעל סדר היום, הצעת חוק למניעת הטרדה מינית, התשנ"ח 1998, לקריאה שנייה ושלישית. תציג את החוק יושבת ראש הוועדה למעמד האישה, חברת הכנסת יעל דיין, בבקשה. בפעם הראשונה שחוק מגדיר מה הן הקטגוריות שאפשר לומר לגביהן הטרדה מינית. וזה לא מחמאה, וזה לא רומנטי, וזה די מגעיל, תסלחו לי על המילה. נשים מפוטרות, נשים מושעות, גברים שמנצלים, גברים שסוחטים, גברים שסוחטים באיומים. התלונות הכי רבות, וחייבים לומר את זה, זה באמת במקום העבודה. והתלונות הקשות הן במקום שיש סמכות, או מרות, או תלות. כשזה עלה לקריאה ראשונה, חלק גדול מאוד מחברי הכנסת התפוצצו, הם התפלצו, הם חשבו שזה מופרך, הם יצאו למלחמת חורמה נגד. מי שנשא את הדגל נגד הצעת החוק היה רחבעם זאבי. לפי דעתי, המציעה או המציעות הגזימו מאוד בסעיפים וסעיפי משנה כדי להפוך את החוק הזה לדמוני. ואני שואל אתכן המציעות, האם אתן רוצות ליצור מחיצות, להפסיק את החיזורים, אסור יהיה יותר להחמיא, אסור יהיה יותר להזמין, אסור יהיה יותר לעגוב? כולנו מכירים את השיר הקלאסי שהיה לפני עשור או שניים במצעד הפזמונים, כשאת אומרת לא, למה את מתכוונת? מי לא זמזם את זה? כשאת אומרת לא, למה את מתכוונת? וכתב את זה לא, דומני חיים חפר, וזו הנורמה הציבורית אצלנו המקובלת. חבר הכנסת זאבי, כשאת אומרת לא, למה את מתכוונת? כשאני אומרת לא, ושנשים אומרות לא, הן מתכוונות לומר לא. זאת אומרת, זה ידוע לנו, אדוני. הצעת החוק עברה בקריאה ראשונה, לקראת קריאה שנייה ושלישית, יעל דיין עשתה מהלך מבריק, באמת גאוני, שהחליטה להעלות את החוק הזה להצבעה ביום האישה הבינלאומי, ב-8 במרץ, לעשות את זה באירוע מיוחד. זה היה משודר קבל עם ועולם, כדי שמי שירצה להצביע נגד יצטרך לדעת שרואים אותו. יכול אני להרגיע אתכם, אנשי ואזרחי ותושבי מדינת ישראל, חוק זה לא ימנע מאיתנו לומר, היי בובה, בואי לשתות. אבל טוב עשינו אנחנו בכנסת הזאת לקבוע נורמות שאנחנו רואים אותן כנורמות המחייבות. האם הפמיניזם הצליח יותר מדי? תשאלו את הגברים. כמה מהם בטוחים שנשים מנצלות את הלובי החזק שיש להם ומגישות נגדם תלונות שווא, ולכן הם קראו היום לחברי הכנסת, היו גברים, לבשו חזרה את המכנסיים. אני רוצה שחברי כנסת ילבשו את המכנסיים, ירוצו, יתחילו להראות לאנשים את הסטטיסטיקות שהכל מדובר בשקרים ובבדיות. לקח זמן שאנשים יפנימו את החוק למניעת הטרדה מינית. יש כאלה שלא הפנימו אותו עד היום, אבל לקח זמן. מה את הורסת לנו כאן את כללי המשחק? זאת אומרת, את משנה פה את הכללים ואת לא מספרת לנו, פחות או יותר זו הייתה הרוח. ובכלל, מה נזכרת עכשיו? מה את מתלוננת עכשיו? כאילו, במילים אחרות, מה את מפריעה לנו לסדר הקיים? זאת אומרת, שתקת עד עכשיו, סתמי את הפה ותשתקי, מה את באה עכשיו לספר סיפור שהיה לפני 20 שנה?
צריך לזכור שכל עוד נשים הן מיעוט בפוליטיקה, הן בעצמן עדיין מתמודדות עם ממסד פוליטי מאוד מאוד גברי ומאוד ממוגדר. הקודים וההתנהלות וחוקי המשחק הם מאוד גבריים ופטריארכליים. העובדה ש78% מכלל הנשים הערביות לא מועסקות זה לא גורל, זו מדיניות. מה עוד יותר להיות אישה פלסטינית ועוד פמיניסטית? אני חושבת שזה גורם להרבה ניכור והרגשת זרות. ואז יש את כל הסטריאוטיפים על איך אמורה אישה פלסטינית להתנהג. אפילו איך להתלבש. האם להתקרב אליה או לא להתקרב אליה. האם אפשר לעשות איתה עסקים, והאם מתייחסים אליה כפוליטיקאית או כנלווית לפוליטיקאים אצלה במפלגה. האם הנרצחות היו מוכרות לכן? האם הגישו תלונות בעבר? אני רוצה להוביל איזשהו סדר יום בתוך הוועדה שאני היושבת ראש שלה, ויש מי שמתנגד, מי שלא מוצא חן בעיניו, אז הולך לקולגות הגברים ברשימה שלי, ודרכם מדברים איתי. זאת תפיסה שלא רואה בנו כישות קיימת בחד עצמה. אני גם הייתי מאוד צעירה, אישה, וגם בת הקהילה האתיופית, ובאים ליועץ שלי ואומרים לו, איפה הכושית שלך? חברת כנסת בישראל. זה מה שאתה בוחר להגיד לבן אדם, יועץ אחר שאומר לו, איפה הכושית שלך? היו לי לא מעט רגעים שאני יכולתי למצוא את עצמי בתוך הלשכה, שזה המבצר שלי עם הצוות שלי, ומזילה דמעות. אומר עם הטלפון לאמא. לגבי החלוקה, את צובחת כל הזמן, תני לי רגע להשלים. לגבי ההשקעה, אבל זה לא הגיע. אז אולי את לא מכירה, אולי את צעירה, תביני שאת ה... צעירה והצובחת. היו לי המון מחשבות שנבעו מתוך איזו תחושה שהכל כבר בסדר. שנשים וגברים כבר נמצאים בשוויון, שבחורה כמוני יכולה לעשות מה שהיא רוצה, בדיוק כמו גבר, ואף אחד לא יסתכל עליה אחרת. כל אורך הדרך הזאת, גם בפריימריז, גם אחר כך, אני ממש לא חושבת שהמורים שמתייחסים אליי אחרת. אני פשוט מפתחת איזה פילטר כזה, לכל דבר שקרה, לכל גילוי שוביניסטי מולי, ואני מטטה את זה החוצה, זה ממש לא נכנס לי לרדאר בכלל. בדיעבד אני מבינה איזו רמה של הכחשה הייתי צריכה להיות כדי לא לשים לב לדברים האלה. כי מרגע שגם נדלקה תשומת הלב כבר היה מאוד קשה שלא לראות אותם. את פשוט ילדה, אין לך שם שמושג מה עושים פה. תגדלי תביני. ונפנופי ידיים כאלה. בבקשה תצאי בבקשה. זאת אומרת, בבקשה תצאי. תוציא את כל האופוזיציה. זה לא יכול. ואת יכולה בעוד 5 דקות שתירגעי להיכנס. לקח לי בערך חצי שנה בכנסת עד שהבנתי שמתייחסים אליי אחרת גם על בסיס מגדרי, ולא רק על בסיס דברים שאני אומרת. היה לי יתרון שהגעתי לא צעירה. הגעתי כבר אחרי קריירה מבוססת ומוכרות, ועם איזשהו מעמד ציבורי. אז זה אפשר שפחות ידרכו עליי. פחות יקראו לי ילדה קטנה או כינויים מעליבים מהסוג הזה. אבל מצד שני, להיות אישה חזקה, זה גורר סוג של אנטגוניזם מסוג אחר, שהוא לפעמים מלווה ממש בשנאה ובעוינות. מירי, אני לא רוצה לדבר פה איך התקדם. לא כדאי איך התקדם. לא כדאי, מירי. בבקשה. לא כדאי, את יודעת שאני יודע. את יודעת שאני יודע איך התקדמת. לא כדאי. אם האירוע עם שטרן היה קורה לפני כמה שנים, הייתי מיד נבעלת ומתכנסת ומתביישת, ואז בחוסר האונים הזה לא עושה דבר. מעולם שטרן לא היה מעז להגיד לתת אלוף בצבא, אנחנו יודעים איך התקדמת. החוצפה שהייתה לבן אדם הזה. להגיד את זה לאישה, מזה נשים כל כך חוששות ופוחדות.
אף אחד, לא בדמותו של שטרן או אדם אחר, יכול לנסות להוריד לי את הביטחון, או לנסות לנחס לעצמו איזה ניחוס פוליטי, בזה שהוא משפיל אותי במקרה הזה, או אישה אחרת. זאת אומרת, זה לא יכול להיות, עם כל ההתקדמות, ועם כל החקיקה, ועם כל ההבנה, וכל ההתפתחות, עדיין מדברים ככה לחברות כנסת. אישה רגילה נהנית מהמעמד של האישה היחידה. אישה פמיניסטית משתמשת במעמד כדי לפתוח את הדלת ולהכניס עוד נשים למקום הזה. ואני אוהבת לחשוב על עצמי כפמיניסטית. גם חברותיי כאן הן לוחמות לא מבוטלות למען שוויון נשים, כל אחת בדרכה. זאת כנסת שהתברכה לא בנשים, אלא בנשים פמיניסטיות, שלא מהססות להגיד את זה בקול רם. בוודאי שזה בא ממקום אישי. זה את גדלה כילדה, כאישה, את רואה, את חובה את אי השוויון כל הזמן. אז כאילו, את אומרת, איך זה יכול להיות? איך זה יכול להיות? את חייבת לשבור את הקיר הזה. קצת קשה להאמין, אבל נדרש חוק בכנסת כדי לאפשר לזבניות וקופאיות לבצע את עבודתן בישיבה. אנחנו אפילו לא ממצמצים לרגע, נראה לנו שכך בנוי העולם. אנשים נולדו לשרת אותנו בעמידה. הייתה סולידריות נשית באמת מרהיבה, והיו מהלכים שידענו שרק אנחנו, הנשים, חברות הכנסת, באיחוד כוחות מכל המפלגות, נוכל להעביר. היסטוריה היום בכנסת, המליאה אישרה היום בקריאה שנייה ושלישית את החוק להפללת צרכני זנות. זנות היא עבירה, צריכת זנות היא עבירה. הפמיניזם שלי הוא לא בא ממקום של everything you can do, I can do better, ואפילו לא ממקום של איזה חיפוש של שוויון. הוא בא מאמונה שלמה שהקדוש ברוך הוא ברא נכון את העולם. וכיוון שהעולם נברא שלם במציאות של גבר ואישה, אין שולחן קבלת החלטות שיהיה שלם בלי שישבו בו גברים ונשים. יש עכשיו שעת רצון מאוד מאוד גדולה. אני חושבת שהנקודה של שיתוף פעולה היא אירוע של נשים. זאת אומרת, אנחנו היינו מסוגלות להגיד איפה אנחנו ממש לא מסכימות, ובחלק ההוא להמשיך לנהל מאבק אידיאולוגי, אבל באזור הזה שבו אנחנו מסכימות, משלבות ידיים ועובדות בכל הכוח. אנחנו חייבים להתערב כשגברים הופכים נשים לאובייקט. ראיתי את כל המאבקים שלי כחלק ממאבק אחד, מאבק לשוויון, מאבק לזכויות אדם, מאבק לחירות, הכל לצדק, לסולידריות, הכל קשור אחד בשני. וחוקקתי הרבה מאוד חוקים, בהרבה מאוד תחומים, אבל היה לי ברור שהנושאים, אני אקרא לזה לשוויון מגדרי בגדול, הנושאים הפמיניסטיים שהיו חשובים לי, היה לי ברור שאם אני לא אעשה את זה, אז מי יעשה את זה? לקחתי כל כך ללב כל דבר, לא ישנתי בלילה, הייתי נוהגת מירושלים לפתח תקווה, כל הדרך הייתי מקללת את החברי כנסת האלה, איך הם לא הצביעו, איך הסברתי להם וישבתי איתם והם התחייבו והם הפרו את ההתחייבות שלהם. ובאיזשהו שלב הבנתי, אמרתי, רגע, מה? אני לא מתייאשת. זה לא פריבילגיה להתייאש. אז יהיה עוד פעם, וכל פעם הנחתי את ההצעה מחדש, וכל פעם נאבקתי אליה. בחלק מהדברים היו לי הצלחות גדולות, ובחלק לצערי פחות. ההנהגה הנשית בכנסת היא לא מקשה אחת, כן? אי אפשר, זה לא שאפשר לדבר על כל האנשים בכנסת כקבוצת אינטרס, או כקבוצה שפועלת במשותף, כי באות עם אג'נדות שונות. לא כולן באות עם סדרי עולם פמיניסטיים. ולכן בסוגיות רחבות קשה יותר לקדם שינוי. זה לא רק שנשים הם מיעוט בכנסת, גם נשים עם סדרי עדיפויות או סדרי עולם או רעיונות פמיניסטיים הן עדיין מיעוט בכנסת. להגיד שכל הנשים מחויבות לקדם אינטרסים של נשים, זה תהיה הגזמה. לצערי פגשתי בכנסת גם נשים שענייני נשים עניינו את הסבתא שלהם פחות או יותר במקרה הטוב, ובמקרה הרע הם לא רצו להיחשב. אני לא פמיניסטית. אני? מה פתאום? אני לא פמיניסטית. הם לא רצו להיחשב כאלה שהם בנישות נשיות ושיאשימו אותם, שהן דואגות לאינטרסים של נשים. פגשתי גם כאלה. הצעת החוק מאפשרת לנפגעי תקיפה מינית להאריך את התקופה שבהן תילקח מהם הדגימה הפורנזית. אני מניחה שאתם יודעים שנשים נפגעות מגיעות לחדר המיוחד בבתי החולים, נלקחת מהם אותה ערכת אונס,
ואם האישה בוחרת לא להגיש תלונה במשטרה והיא לוקחת את הזמן, אז הערכה הזאת מושמדת. החוק הזה מחייב את בתי החולים, הוא מחייב את המשטרה, הוא מחייב את כל מי שנוגע בחקירה לשמור את הדגימות שנלקחו מנפגעות האונס או נפגעות התקיפה המינית כשהן באו להתלונן. אני קוראת לכולם לתמוך בהצעת החוק הזאת כדי לתת צדק לנפגעים ולנפגעות תקיפה מינית. לא מגיע להם שהשיקולים של קואליציה ואופוזיציה יהיו חלק בהשפעה שלהם על הצבעה על החוק החשוב הזה. אנחנו עוברים להצבעה שמית לפי בקשת הממשלה. מירב בן ארי, בעד. אלינה ברדץ' יאלוב, בעד. קרן ברק, נגד. סליחה, חברת הכנסת בן ארי להירגע. חבר הכנסת יואב קיש, חבר הכנסת יואב קיש. בבקשה. חברת הכנסת מירב בן ארי, בבקשה לשבת במקומך. מירב, חברת הכנסת מירב. מירב, מה קרה? גילה גמליאל, חברת הכנסת מאי גולן, נגד. גלית דיסטל אטבריאן, נגד. באותו יום נשים בכנסת ישראל לא היססו ולא הפעילו את שיקול דעתן ולא את צו מצפונן, ואיך לומר, התנהגו כמו אחרונת הנשים המוחלשות וצייתו ציות עיוור למשמעת הקואליציונית. אורלי לוי אבקסיס, נגד, נגד. מירי רגב, נגד. בסופו של דבר, שימי בצד עכשיו גברים ונשים. את רוצה להיות שווה? תלמדי את כללי המשחק, יקירתי. אל תבואי ותתבחייני. יש כללי משחק, תלמדי אותם, תשלטי בהם, ודרכם תנסי להשפיע. לבוא ולהתבחיין זה לא המקום. בפוליטיקה יש משמעת סיעתית. המשמעת הסיעתית מחייבת אותנו ללכת לפעמים גם נגד הרצון שלנו. זה קשה, אני מסתכלת על עצמי בעיניים ואני אומרת איך אני הייתי מרגישה. אם חס וחלילה הייתי במצב הזה, כלפי אותה חברת כנסת שמצביעה נגדי בחוק. אבל זה לא פשוט, זה קשה. כשחברות כנסת צריכות להחליט מה עומד בראש סדר העדיפויות, ראש סדר העדיפויות תמיד יהיה שאלות הסיעה וסדר העדיפויות של המפלגה, וב100% מהמקרים לא תהיה הלימה בין זה לבין אינטרסים של נשים. הדבר הזה הוא שיקוף של המצב הכללי, שאנחנו יכולות לראות אותו גם במדינת ישראל מהיום הראשון. ענייני המדינה תמיד קדמו לענייני נשים, אף על פי שהן מאוד מודעות ברקע לפוטנציאל האדיר שיש לנשים להשפיע על הציבוריות. ופה תמונה הטרגדיה שלנו. במקרה של מדינת ישראל זה אפילו עוד יותר בולט, משום שלא משנה מה תגידי, תמיד יצעקו לך, אבל ביטחון, אבל חוץ, אבל התקציב, אבל המלחמה הבאה. אזרחי ישראל, אנחנו בשבוע גורלי. צה"ל פועל ב-24 שעות האחרונות באופן עוצמתי ובמאות תקיפות. העברנו את התקציב שמבטיח יציבות כלכלית ופוליטית. אומרות על הפוליטיקה שהיא מרחב גברי. העולם הוא מרחב גברי. הוא עדיין מרחב גברי. עדיין הספירה של החיים היא מעוצבת בחוקים ובכללים ובשיטות שהן תוצאה של אלפי שנים שעיצבו אותם באופן בלעדי גברים וגברים בעלי הון. בימים שנשים, ילדות וילדים וגברים בלי הון היו רכוש. ולכן ככל שאנחנו באמת התקדמנו התקדמות אדירה, אנחנו עדיין במרחב גברי. זה נכון בפוליטיקה וזה נכון בהרבה מאוד מקומות אחרים בחיים, שלא לומר ברובם, שלא לומר בכולם.
עדיין יש אי שוויון למרות הפעולות הרבות שנשים עם אג'נדה פמיניסטיות עושות בכנסת. נכון ל-2022 אנחנו עדיין רחוקות ממצב של שוויון בין גברים ונשים. בעיקר כשאנחנו מדברות על סוגיות כמו כלכלה, פוליטיקה ואלימות, אלה בעצם 3 סוגיות שבהן יש עוד כברת דרך ארוכה ללכת בה. המהפכה הפמיניסטית לא הסתיימה. לפני 2 דקות היסטוריות נשים לא יכלו להצביע. ומה שאנחנו מייחלות לו שהוא כל כך פשוט, שוויון בין נשים וגברים, וזכות של אישה על גופה ועל נפשה, זה דבר שעוד לא השגנו אותו. לקח לי זמן להבין שדברים שנראו לי טבעיים הם לא מובנים מאליהם. לי זה נראה טבעי אחרי שאני שרת חוץ, אחרי שאני מקבלת החלטות באמת מאוד מאוד דרמטיות. אני לגמרי בשלה וקיימתי את כל התפקידים להיות ראש ממשלה. ולא חשבתי על זה במונחים של אני הולכת לשבור עכשיו תקרת זכוכית, כי אני אהיה ראש הממשלה האישה. ופתאום זה התחיל, זה גדול עליה, חלק מהקמפיין של הליכוד הזה, אז זה גדול עליה. ציפי לבני, זה גדול עליה. והסיפור של אישה בתפקיד היה כמתקפה או כניסיון להראות שאני פחות קשירה על הרקע הזה. ופתאום אז הבנתי שזה בסדר לרבים שכשהטלפון יצלצל לראש הממשלה, תענה אישה ותגיד רק רגע, אני כבר מעבירה אותו. בואי להציג בפני הבית את הממשלה. כי אישה במדינת ישראל איננה שווה לגבר במדינת ישראל בשום תחום. יש יותר מדי גנרלים, כאלה שמתנהגים כמו גנרלים, ופחות מדי נשים. ואישה בריאה היא הערובה לחברה בריאה. אחד ההסברים למיעוט של נשים בתפקידים הכי בכירים הוא שאנחנו עדיין משלמות את המס של אלפי שנים של היעדרות מפוליטיקה פורמלית. מתחייב כחבר הממשלה לשמור אמונים למדינת ישראל ולחוקיה. אנחנו סוחבות על הגב סטריאוטיפים לגבי יכולות של נשים, אפליה, תפיסות עצמיות של נשים את עצמן. ככל שעולות, 10 המטרים האחרונים הם הכי קשים. מי שמגיעה לשם סוחבת על הגב שלה משקולת של אלפי שנים. בואי להציג בפני הבית את הממשלה ולבקש את אמון הבית. אני יודעת היטב בפני מי אני עומדת ובפני מה עתידה הממשלה לעמוד. גולדה מאיר הייתה סמל. זה נכפה עליה. היא הייתה יוצאת דופן. היא הייתה אישה חזקה בעולם שנשלט רק על ידי גברים. כל הדברים הטובים. לחיים. לגולדה. אחת משלושת הנשים הראשונות בעולם שהגיעו לתפקיד של ראשת ממשלה. היום נוטים לשכוח בישראל עד כמה גולדה הייתה דמות מעוררת השראה, ושזה לא היה מובן מאליו בכלל. היום, בסמוך לשעה 2 אחרי הצהריים, פתחו צבאות מצרים וסוריה
והתקפה נגד ישראל. צה"ל נלחם והודף את ההתקפה. מלחמת יום כיפור זו טראומה לאומית. היא במלחמת יום כיפור, כמו שהיא בעצמה אמרה בוועדת אגרנט, לא עמדה מול הגנרלים. היה לה קשה לבד מול הגנרלים. הפיקוד העליון של צה"ל וההנהגה המדינית לא העריכו שמלחמה כוללת עומדת להתחיל. הרי זוהי אחריותה העליונה. כל מה שקרה ביום הכיפורים זוהי תוצאה של מחדל ממשלתי מובהק. וככל שהיא אומרת לא עמדתי מול הגנרלים, בכל זאת היא האחרונה שהשתמתה מהאחריות. לא השתמתה מהאחריות. ראש הממשלה הגישה לי את כתב התפטרותה. מבקש אני להביע את רגשי הכבוד והיקר על תרומתה לתקומת עם ישראל ומדינתו, תרומה אשר בשעה זו עדיין לא ניתן להעריכה במלוא עומקה והיקפה. ודאי שלנשים יותר זוכרים טעויות, הרבה יותר. נדמה לי שגיליגן שאמרה שאישה יכולה לטעות פעם אחת. וזהו. גברים יכולים לטעות שוב ושוב. אז כן, לנשים הרבה יותר זוכרים טעויות. מה אומרת ההרגשה שלך, גברתי? אני רוצה להגיד בכל גילוי הלב, ומבלי שים לב מה שאומרים אנשי צבא, כאשר איש כמו בר-לב ואיש כמו דדו ואחרים אומרים לי, איך את יכולה לראות את עצמך אחראית, כאשר שר ביטחון גנרל, לא סתם גנרל, ראש המטה גנרל, וראש אמ"ן גנרל, כולם אומרים אותו דבר. יש אנשים אולי שקל להם להוציא את עצמם מהחשבון, לי לא. ואני אמרתי פעמים רבות, אני כבר לא אהיה כמו שהייתי לפני מלחמת יום כיפורים. הסיפור של גולדה משקף את התסמונת הזאת שיש לנו. אני קוראת לזה תסמונת גולדה. בכל פעם שעולה הרעיון שאולי אישה תתמודד לראשות הממשלה, אומרים לנו, אבל גולדה. הייתה אישה אחת, עשינו וי על הדבר הזה, והיא נכשלה, אז עכשיו לא צריך עוד אישה. נשים, הן לא נמצאות בעמדות הכוח הכי בכירות. כשאת מסתכלת על ההיררכיה, ראש ממשלה, שר ביטחון, שר אוצר, את לא רואה שם נשים. אין, זה הכל גברים. כל הצמרת שמקבלת את ההחלטות החשובות, שיושבת על המשאבים, זה הכל גברים. אז כשאת כבר מגיעה לשם, את מראש מגיעה בעמדת חולשה. אנחנו עכשיו נעבור להצהרת אמונים של השרים. אני, לימור לבנת הניג, מתחייבת כחברת הממשלה לשמור אמונים למדינת ישראל ולחוקיה ולקיים את החלטות הכנסת. הממשלה בסופו של דבר זאת הזרוע הביצועית, זה הגוף שההחלטות שלו משפיעות על היום-יום של כל אחד ואחת מאיתנו הכי הרבה. וכמה שיהיו יותר נשים בגוף הזה, אז כך גם יהיה שינוי באיך שהחברה נראית,
כלומר, העובדה שנשים נמצאות סביב שולחן הממשלה, תשפיע על האופן שבו מתקבלות החלטות, תשפיע על ההחלטות עצמם, על התוכן של ההחלטות. זו ראייה אחרת. חברת הכנסת השרה פנינה תמנו-שטה, בבקשה. אני לא אסתיר, היו לי שבועיים של חרדת אימים לפני ההשבעה שלי להיות שרה. שלום, אתה יודע מה יש היום? היום אני הולכת להיות שרה, מיניסטר לורון. אני זוכרת שבני גנץ אומר לי, אני שמח לבשר לך שאת שרת העלייה והקליטה של ישראל. זה היה סגירת מעגל בשבילי מאוד גדולה, מאוד. עברתי מסע קשוח במבצע משה. המשפחה שלי התפצלה, והדרך הארוכה, ולהגיע למרכז קליטה. ופתאום, שיש לי את הכלים, להיות זו, שקובעת מדיניות, ויכולה לעזור לעולים, זה היה, וואו, זה היה דבר מאוד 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 גדול. חברת הכנסת לבדת, בבקשה. המון כוח. המון כוח. לא כוח לשם כוח, כבוד וכסף, אלא המון כוח כדי להיטיב עם הציבור בלבד. בסופו של המילניום הזה, ציבור הנשים במדינת ישראל נמצא במצב שבו איננו שותף להכרעות הבחירות ביותר. ב-96 מוניתי על ידי נתניהו כשרת תקשורת. ב-2001, כשאריק נבחר להיות ראש ממשלה, הוא ידע שאני רוצה את תיק החינוך. והוא אמר לי, כן, לימור, איזה תיק את רוצה? אמרתי לו, נו, אתה יודע איזה תיק אני רוצה. אני רוצה שאף תלמיד לא יישאר מאחור, כמו שקרה לי כשאני הייתי תלמידה. אז הוא קצת ככה התמהמה, ואריק יש לו הומור כזה. ואז הוא אמר לי שהוא נותן לי תיק החינוך. אני הייתי בעננים. שרת החינוך של מדינת ישראל, התרגלת לצירוף מילים הזה? מה שחשוב הוא לא להתרגל לצירוף הזה, זה פחות חשוב. התואר, השם, העבודה תהיה מאוד מאוד קשה, ולדעתי לא יהיה לי הרבה זמן לשים לב לכל הצרמוניה מסביב ולכותרות. פתאום כשרה, אני יכולה להזיז דברים. אני יכולה לטובת הציבור בישראל לעשות, והרגשה היא הרגשה, מה אני אגיד לך? פשט, עילאית. ומה שכן, היינו מעט מאוד נשים בממשלה. 2 נשים. לא יכולתי להשפיע עליו למנות עוד אישה או למנות עוד נשים. זה לא עובד ככה. ברגע האמת, כל אחת נלחמת על חייה. רשות הדיבור לשרת החוץ. אמרנו, אם הערבים מדברים על הפליטים, כאילו זו הבעיה המטרידה את מנוחתם, עד הרבה. פנים חדשות בממשלת ההמשך, שושנה ארבלי אלמוזלינו. כמה נשיקות קיבלת היום? אני באמת לא ספרתי, הייתי כל כך מרוגשת. את זיהית גם שיוך מפלגתי לפי הנשיקה? לא. ואני יודע שעם שמיר התנשקת פעמיים. האם את רואה בזה שיש סוף סוף אישה בממשלת ישראל הישג בפני עצמו? אין ספק. אני חושבת עצם העובדה שלא הייתה אישה בממשלה, זה היה פגם רציני ביותר. מתברר שלא תיכלל אישה בין שרי המערך. בהפסקה שהוכרזה, מכנה שמעון פרס את שריו, הוא מודיע לשושנה ארבלי אלמוזלינו כי לא יוכל למנותה כחברה בממשלה. אני לא יכולה להבין את ההחלטה הזאת שהוא הגיע אליה. מה קרה לנו? פתאום מרוב המגעים עם ש"ס ודגל התורה, פתאום גם לנו אין נציגות של 50% מן האוכלוסייה. אני מדברת אל החברים, הישירו מבט בעיני נשותיכם, בעיני בנותיכם. בואו, הצביעו ותמכו בנו. מסביב לשולחן הרבה פנים חדשות, 17 שרים ובהם 2 נשים.
אני חושבת שהגיע הזמן לא להתייחס אלינו כאל נשים, אלא להתייחס אלינו כבני אדם, שיש להם בכל הנושאים, ואני מדגישה את הנושא בכל הנושאים. דעה, תפיסת עולם והשקפה. אני נכנסת לחדר בישיבת הממשלה הראשונה, אני מוצאת את עצמי שם לבד, אישה יחידה. ועוד אישה אחת, הקצרנית. זה כזה מכה כמו מכת ברק כזאת. להיכנס לחדר ישיבות הממשלה, כזה להעיף עין, מבט מסביב, פתאום לקלוט שזהו, שזה אני, וכולם גברים מסביב. ככה זה היה, 3 שנים. אין אישה שלא חוותה את הסיטואציה שבה היא יושבת באיזשהו פורום שבו היא לבד. זה קשה אפילו להשמיע את הקול. הרבה פעמים כשאת יושבת בתוך סיטואציה כזאת ואת אומרת משהו, הקול שלך נבלע. לפעמים זה לא חודר להם את הדציבלים של האוזן בשביל לשמוע מה אמרת. אדוני יושב ראש, אדוני השר, חבריי חברי הכנסת. מימצתי לטעון תקיף. אני זוכרת שפעם מישהו שאל אותי, למה כולכם כאלה נוקשות כאלה? זה לא נכון, בחיים זה ממש לא ככה. אני חושבת שזה, כי אנחנו מפחדות נורא לראות חלילה, חלשות. זה מקום צפוף עם הרבה מרפקים, וכל דבר כזה יכול להתפרש לא טוב. אנחנו עוברים עכשיו לסעיף הבא, הצהרת אמונים של שרת התעשייה והמסחר דליה איציק. אני רוצה לאחל הצלחה לשרה הראשונה במשרד המסחר והתעשייה. היה שר אחד שאמר לי, דליה, תיק איכות הסביבה בסדר, אבל שרת התעשייה? וכאילו ממתיק איתך סוד. את יודעת, זה לא שאני בא להעליב אותך לפני כולם. אבל אני אומר לך, איך את, כאילו, את תתחרטי מהר, תגידי שזה לא, שאת לא מתאימה, מהר תגידי שזה לא בשבילך. אני מלחיץ פחד. אני שמחה שזה לא הצליח להוריד לי את הביטחון, כי זה יכול לגמור אותך. הגעתי להשבעה בוכה. בשעה טובה ומוצלחת, ממשלת ישראל ה-34 עומדת לצאת לדרך. הובטח לי להיות שרת הרווחה, וברגע האחרון הודיעו לי שאני שרת התרבות והספורט. אמרתי, שרת התרבות, זה הדבר האחרון שרציתי. אני זוכרת, נסעתי לכותל לפני השבעה. בכיתי, אמרתי לקדוש ברוך הוא, איך? חזרתי מהכותל ואמרתי לעצמי, את לא ילדה קטנה. רצית משהו ולא קיבלת. את הולכת בכל זאת להיות שרה בממשלת ישראל, וקדימה, תחייכי. הייתי בתפקיד הראשון שלי, ולא הבנתי עד הסוף את היכולות שלי להגיד, את זה אני לא מוכנה לעשות. ועובדה שבסבב הבא כבר הלכתי על תפקיד יותר משמעותי. זו ההזדמנות להודות לראש הממשלה על האמון שנתן בי לעמוד בראש משרד כלכלי וחברתי עצום. היכולת שלי לנהל משא ומתן והמרכזיות שהייתי בתנועת הליכוד הביאו אותי בסופו של יום לזה שנתניהו מינה אותי לשרת התחבורה. זה היה פעם ראשונה. לאורך שנים היו שם רק גברים. יש דינמיקות של מועדון. המועדון הוא מושג מאוד מעורפל. שאנשים מכירים אנשים, שיש להם כל מיני קשרים, שיש בו סינון. נשים מכל מיני סיבות לא יכולות להיות חברות במועדון, כי הם לא היו בתפקידים בכירים בצבא, אולי כי אין להם מספיק הון. יש תקרות זכוכית שהן לא אווירות. לא תהיה אישה שתהיה שרת ביטחון, לא הייתה שרת אוצר. יש תיקים חשובים מאוד, כמו חינוך ובריאות ורווחה ומשפטים. גם בתפקידים האלה היו מעט מאוד נשים שהגיעו למקומות האלה. שלום איילת. שלום. אני רואה שאת ימנית, אמיתית.
גיל 8 ראיתי עימות בין פרס לשמיר והתאהבתי בשמיר, אבל לא. כילדה, כנערה, הייתי מסתכלת אז על פוליטיקאים וגם על פוליטיקאיות, והייתי אומרת, זה מה שאני רוצה להיות. אדוני הנשיא, רעיית הנשיא, מכובדיי הרבים, להלן הרכב הממשלה. נוצרה איזושהי קונסטלציה פוליטית, נתניהו נותן את מה שחשוב לנו לש"ס, ובנט אומר, אני עכשיו הולך להשיג את תיק המשפטים ואת תקבלי אותו. זה היה נראה לי מוגזם, אתה מגזים, אתה קורא את החבל, הוא לא ירצה לתת, הוא אמר, בואי, תני לי יומיים ותראי איך אני עושה את זה. איילת שקד, שרת המשפטים. זה היה מאוד מאוד מרגש. אני איילת שקד, בת אראלה בן שאול, זיכרונה לברכה, ומנשה בן שאול ייבדל לחיים ארוכים. מתחייבת כחברת הממשלה. זה היה הנקודה שממנה למדתי. למדתי איך עושים משא ומתן, איך מנצלים חולשה של יריב פוליטי, ואני בכלים האלה היום משתמשת כשאני צריכה. אני אזוז מהמסך ונראה לי ששרת החוץ ומזכיר הממשלה יחד עם מנכ"ל משרד החוץ נכנסים. גברתי שרת החוץ. תודה רבה. תודה רבה למזכיר. הדרייב הפנימי שלי לקום, להיכנס לפוליטיקה, היה דרייב מדיני-ביטחוני. כשמדובר בענייני נשים וכל זה די משעמם אותנו בסך הכל, זה לא... אני מיום בחירתי לכנסת נשאלתי על ידי כל מראיין האם אני מתכוונת לעסוק ומה אני אעשה בתחום מעמד האישה. שישימו את המיקרופון הזה לחבר כנסת אחד, 10, 20, הם לא ישאלו יעשו אותם... בשבילם את העבודה. הם לא יעשו בשבילם את העבודה. בשבילנו, בשביל החברה בישראל. אתה האמירה שלך היא לצאת... הבעייתית. הוא לא עושה את זה בשבילי, הוא עושה את זה בשביל חברה טובה יותר במדינת ישראל. אני רוצה לשאול, יהיה לך תמונה כזאת של מרב מיכאלי. 3 נשים. אני לא הגעתי עם אג'נדה של קידום נשים והעצמת נשים והעדפה מתקנת. אני הגעתי עם אג'נדה מדינית. אג'נדה שהייתה אג'נדה יותר, איך נאמר, בדרך כלל היא הייתה אג'נדה שנתפסה לפחות יותר גברית. בתחום הביטחוני, רוב מוחלט של מקבלי ההחלטות הם גברים. יש רף מסוים של ידע, מקצועיות, קשרים וכישורים, שכמעט תמיד נקשרים עם גבריות, שמאפשרים לאנשים מסוימים לדבר על נושאים שקשורים לביטחון, צבא, שלום, וכמעט תמיד נשים לא מגיעות לרף הזה. ואם הן מגיעות לרף הזה, אז הן צריכות להיות מאוד מאוד שמרניות, כדי לא לאיים, כדי שלא יחושו או יחשבו שהן מבקשות לשנות את הסדר הקיים. הרגע שהייתי שרת משפטים, אז היה ברור שאני נמצאת בקבינט. עד הקבינט בעצם, אז נכון שיש החלטות ממשלה, אבל אתה אמון על משרד, אתה מקדם את הנושאים שהם הנושאים של המשרד שלך. וכשאת מגיעה לקבינט, פתאום זה החלטות שהן חיים ומוות, אין דרך לקרוא לזה אחרת. ואז זה באמת אירוע אחר של אחריות, ואירוע שאני לא רוצה להגיד החריף, אבל יותר הדגיש את הנושא של היותי אישה ב. ראש הממשלה יצא לי אתמול להצטרף לקבינט, אני מאוד מחשיבה את הפורום הזה, אני חושבת שהוא פורום חשוב, מכריע. אהוד ברק אומר לי שאני בקבינט הביטחוני. אני אומרת לו, תגיד, ומה עם פרס? הוא אומר, הוא היה משקיף. אני תכף עובר לי בראש, פרס הוא משקיף ואני חברת קבינט, אני מתווכחת איתו, ובסוף אני אומרת לו, אתה יודע מה? הוא יהיה בפנים ואני אהיה משקיפה. זה לא היה מג'נירוסיטי שלי, מאדיבות. זה היה מפחד. זה היה פשוט מפחד. הייתי שרה לפני זה, הייתי חברת כנסת ותיקה כבר, שהייתי בוועדת חוץ וביטחון בינתיים, ועדיין תמיד הרגשתי את תחושת הנחיתות הזאת אל מול הגברים, בטח הגנרלים, אין מה לדבר בכלל, אבל גם אלה שלא היו גנרלים כאלה גדולים, גם עולם.
אין איזשהו שוביניזם בזה שאני שואל אותך איך זה להיות בקבינט, ולא הייתי שואל נניח את בנימין נתניהו או את סילבן שלום איך זה להיות בקבינט, כי הם גברים והם לכאורה מבינים בזה. טוב, אם אתה אמרת לעצמך שאתה שוביניסט, מי אני שיחלוק עליך? זו בהחלט תעודת עניות לחברה שלנו כולה, וכמובן לעובדה שיש כל כך מעט נשים בכלל, ויש רק אישה אחת בקבינט. נצטרך עוד לעשות דרך ארוכה ולעבוד על זה. הגעתי למוסד, תקשיבי, הגעתי אדם צעיר, בחורה בת 20, לארגון הביון הכי נחשב בעולם. גיליתי שהם בני אדם, וכולם יכולים לטעות. ולכן לא עצרתי את נשימתי כשהגיעו כל הגנרלים או ראשי מערכות הביטחון. השרים שמגיעים לקבינט, אז אלה שהיו גנרלים, אז הם מרגישים שהם מהחבר'ה ומכירים את העניינים. אלה שלא היו עבורם זה, וואו, הנה הם מביאים לנו לקבינט, הם מראים לנו את המטוס ואת ה-X על המטרה, וערבי מדבר עם ערבי בערבית, ואנחנו שומעים את זה, ומין פירוטכניקות כאלה, שאליי זה פשוט לא דיבר בכלום. אני מקווה שהרמטכ"ל לא צופה עכשיו ורואה אותי על בגדי ב' משום שנתן הנחיה להופיע באולפנים רק על מדי ובגדי א', ועשיתי את זה... אני צריך להבין שאת באה מהשטח? אני באה מהשטח. אחרי שאני תת-אלוף בצבא, והייתי צנזורית צבאית ראשית, וגם כדוברת צה"ל, השתתפתי בדיונים ובמוגים הכי של מדינת ישראל. זה נראה לי מאוד מאוד טבעי. הכרתי את המושגים, הכרתי את המונחים, לא נבהלתי משום דבר. וכשבמהלך הקבינט היו מגיעות אליי חברות, ואומרות לי, מירי, איך את אומרת את זה ואת זה, ומה את אומרת על זה וזה? תמיד אמרתי להם, אל תיבהלו, הכל אתם יכולות ללמוד. קבינט מדיני-ביטחוני לא מדבר באיך תוקפים ואיך מתבצע המבצע, אלא מקבל החלטות על חלוקת תקציבים, על מדיניות, ולכן אתן צריכות להגיד את מה שאתן חושבות, כי לקול שלכם יש משמעות בקבינט. גולדה מאיר אמרה, באחד מהישיבות שלה, לאחד השרים, תגיד את זה אתה. שאלו אותה למה, אז היא אמרה, כי בכל גברי זה נשמע אחרת. גם אני בקבינט, היו כמה דברים שאמרתי והיו מגחכים על זה. אבל הייתי אומרת את זה, לא נבהלתי. מהר מאוד הבנתי שהיתרון שלי הוא דווקא בזה שאני שואלת אותם שאלות. מה שהביא לזה שבמלחמת לבנון השנייה, לפני שיצאנו אליה, שאלתי מהי הגדרת ניצחון. שזה דבר שלא היה נהוג לשאול את הגנרלים. היום השני או השלישי למלחמה הייתה על השולחן מונחת החלטה אם אנחנו בעצם עולים שלב במלחמה. כשבאותו בוקר, או אפילו יום קודם, כבר היה ברור שנסראללה הורתה, כי אנחנו בלילה הראשון, בהחלט הפתענו אותו ברמת התגובה הראשונית כבר. אני מגיעה לדיון, וכבר המפות והתצאות על השולחן, כולם כבר עוסקים בשאלה מאיפה המטוסים יתקפו, ואני שואלת שאלה אחת בסיסית, האם מתקפה כזאת, על המפקדות של נסראללה, גם יכולות לחסל אותו, שזה יעד. ונאמר לי שלא. אנחנו בעצם מחליטים להסלים, אחרי שכבר השגנו הרתעה. וזה נראה לי לא נכון. והצבעתי נגד. ניהלתי על זה שיחה עם בעלי. אמרתי לנפתלי, הצבעתי עכשיו הצבעה שאני הייתי חייבת להצביע ככה, אבל אין לי ספק, א', שמישהו ידליף, וב', שינסו לחבר את זה להיותי אישה, שכאילו זה נעשה על רקע של חשש להסלים, ולא על רקע של מחשבה אסטרטגית אחרת. הייתה מתקפה על חיפה, ואחר כך הכל הלך והידרדר. זה מאוד חיזק בי דווקא את התחושה שהלכי עם האמת שלך בדיונים האלה. בדרך כלל מה שקורה זה שהגברים ניצבים גם כשהם באופוזיציה. הם עומדים וצועקים, תנו לצה"ל לנצח, תנו לי, אם אני אעשה ויכה וישמיד ויהרוג אז הם מגיעים לתפקיד, והם לא מצליחים לעשות את זה, כי הפתרונות הם יותר מורכבים. על מהלכים מדיניים, שלא לדבר על שלום, נתפס כאקט של חולשה, ולא כאקט של חוכמה, או כאקט שיכול באמת לעשות שינוי מציאות לטווח הארוך. רק במהלך מלחמת לבנון השנייה,
אמרתי לעצמי שאני יכולה להיות ראש ממשלה. אני חושב שלגברים הרבה יותר קל להגיד, כן, זה מה שאנחנו רוצים לעשות כאן ועכשיו. אנחנו רואים את זה יותר אצל גברים, שחדשות לבקרים מקימים מפלגה ואני ראש מפלגה. אני יוצא היום לדרך חדשה, עם תקווה חדשה. זה הזמן לדרך חדשה. חברי תנועת כחול לבן. נשים לא רצות וקופצות אומרות, אנחנו מקימות מפלגה כל כך מהר. אבל אסור לנו, כנשים, לייצר תודעה אצלנו, שלא, אני לא אהיה ראש מפלגה. שולמית אלוני מתבקש להגיב את הכרטיס. שעה זו נכנסת ללשכתה החדשה, יושבת ראש העבודה הנבחרת שלי יחימוביץ'. ראוי להגיד, זאת האישה השנייה בתולדות מפלגת העבודה שעומדת בראשנו, אולי לקח יותר מדי זמן מאז גולדה. ברק התפלג ממפלגת העבודה כדי לשבת עם נתניהו, ומפלגת העבודה פשוט נמחקה. זה היה 0 בסקרים. ואז במקביל, החבר'ה שלי שהם הלכו איתי ממש מההתחלה, התחילו להגיד, למה לא? והתחילו לעשות סקרים כמו שעושים, והתברר שאני מובילה בסקרים האלה. יכול להיות כאן טוב יותר. גם בדיעבד התוצאה של 15 מנדטים, מתוך האפר שהיינו בו, הייתה תוצאה מאוד מאוד מרשימה. ערב טוב לכולם, אנחנו מתחילים, שרת המשפטים ושר החינוך ימסרו כעת הצהרות. שבוע טוב. היום אנחנו מקימים מפלגת ימין חדשה של חילונים ודתיים, בהנהגה משותפת, יו"רים משותפים של בנט ושלי. הקמנו את המפלגה ביחד, ואז רצנו ביחד, אבל לא עברנו את אחוז החסימה. בבקשה, אפשר להתחיל בהצבעה בקריאה שנייה, חוק התפזרות הכנסת ה-21. יושבת בבית עם בעלי, ואנחנו רואים שהכנסת מפזרת את עצמה לבחירות מועד ב'. זה היה דבר מאוד מאוד חריג, אף אחד לא האמין שנגיע לעוד מערכת בחירות. ואז אנחנו מסתכלים אחד על השני, וברור לו שאני חוזרת למערכת הפוליטית, כי אז כבר הייתי עם רגל אחד בחוץ. אני ישבתי עם בנט, ואמרתי לו, אם אתה רוצה לחזור וזה, אז אני מספר 1, הוא הבין והסכים. הייתי אז הפוליטיקאית הכי פופולרית בישראל, לפי כל הסקרים. רק איילת. בימין הייתי האישה הראשונה שעמדה בראשות מפלגה. איזה כיף להיות פה. גם מקומן של נשים אמיצות, נועזות וגיבורות חיל לא נפקד מספרי דברי הימים של עם ישראל. מדבורה הנביאה, עבור דרך שלום ציון המלכה ועד גולדה מאיר. בבחירות הקרובות אין עדיין מפלגה שבראשה עומדת אישה. אז עכשיו יש. לנשים יותר קשה להגיע לתפקיד של ראש מפלגה, כי זה דורש הרבה מאוד הקרבה. גם העבודה שלי, אני עובדת 18 שעות ביממה, ואני מקריבה המון. מבחינה משפחתית, אני משלמת מחיר יקר. כדי לעמוד בראשות מפלגה, צריך גם את ההקרבה הזאת, וגם מרפקים, שלא נאמר סכין בין השיניים, לפעמים להיות אכזר, גם לאנשים שהיו קרובים אליך, וזה דברים שנשים כנראה פחות עושות. פניתי אתמול לראש הממשלה על מנת שיטיל עליי את תפקיד שר הביטחון עם מטרה. הייתה לו אפשרות לקבל את תיק הביטחון מנתניהו, וידעתי שזה דבר שהוא מאוד מאוד רוצה.
ובעצם ויתרתי עבורו שהוא יקבל את התיק הזה, כי היה בינינו הסכם ששנינו צריכים לקבל תיקים שווים, וזה כמובן לא הסתייע עם כמות המנדטים שקיבלנו. ואחרי שהוא היה שר ביטחון, אז מן הסתם אני כבר חזרתי להיות מספר 2. אני לא יודעת אם גברים עושים כאלה ויתורים. בוקר טוב, מה נשמע? מה קורה? מרב מיכאלי נבחרה הערב ליושבת ראש מפלגת העבודה. אני מתרגשת ממש לראות איך החזרנו כבר חיים אדירים למפלגת העבודה. זה פחד מוות. מיד אחרי הפריימריז שעלינו מ-0.7 או מה ל4 מנדטים, אז כאילו, את יודעת שאת לא בסרט. את לא בסרט. להיות יו"ר, את בראש הפירמידה, את האחראית, את גם צריכה לנהל, זה גוף, יש בו הרבה התנגדויות פנימיות. את צריכה להכתיב את הקו של המפלגה כלפי חוץ, ואז את צריכה לקחת את הדבר הזה לבחירות. יש המון זירות שמתרחשים בהם דברים. גם ברמה הפוליטית, יש סיעה היום. גם שם יש אנשים פוליטיות ופוליטיים, עם הקו שלהם, עם הרצונות שלהם, עם השאיפות שלהם. זה הרבה מאוד להתמודד איתו. הרבה מאוד מאוד. חברים יקרים, תצטרפו, תתחבשו. אני החלטתי שאני רוצה להתמודד לראשות מרצ, אחרי שהייתי כבר למעלה מעשור חברת כנסת. זה כמעט היה עשור או יותר אחרי ששולמית אלוני עזבה. מאז ששולמית אלוני עזבה, היו לנו רק גברים שעמדו בראשות המפלגה. זה סוג של סגירת מעגל, בטח מבחינתי, בתור מי ששולמית אלוני הביאה אותה. לא היה פשוט ברמה הפנים-מפלגתית. זה היה בעיקר לא פשוט ברמה הפנים-מפלגתית. מערכת לחצים, אינטריגות, מה אני אגיד לך? כל הג'יפה יצא אז. הייתי מוכנה לבלוע את הגועל נפש, כי הייתה לי מטרה גדולה יותר. לי הובלת מפלגה הייתה דבר קשה יותר מאשר לכהן בתפקידים הבכירים ביותר בממשלה. כי לכהן בתפקיד בכיר זה פחות עיסוק עם אגואים בתוך מפלגה שחלקם, זה גם אגואים של גברים בתוך מפלגה שחלקם לא מקבלים את הנהגתך כראש מפלגה, וזה גם התמודדות פוליטית הרבה יותר קשה כדי להגיע למקום הזה, וגם לשמר אותה. ואז יש משא ומתן קואליציוני. זה לעמוד מול, זה, תראי את הידיים שלי, כוחות מאוד משמעותיים. יש שם גברים שהם הרבה שנים בפוליטיקה, שהם מאוד מיומנים, שהם מיומנים בכוח, שהם מיומנים במשא ומתן. בפוליטיקה יש את החלק הראשון של מערכת הבחירות שהוא חלק קשה, ואז מגיע החלק העוד יותר קשה של המשא ומתן הקואליציוני. יש רגעים שאת צריכה לשחק את המשחק הזה. אני בבסיסי אדם של יותר פשרות ושיח, אבל כשיש רגעים שאת מבינה שאת לא מצליחה או שאין ברירה אחרת, וצריך ללכת בין אם זה לאולטימטומים או בין אם זה לפיצוצים, אז עושים את זה וזה קורה. אנחנו לא עוברות את ההכשרה לדבר הזה. אנחנו לא מלמדים אותנו לשחק כדורגל. בכדורגל בנים לומדים מגיל 0 לכבוש, לנצח, להפסיד, להכיר בקפטן, לחלק תפקידים. כל זה אנחנו לא לומדות. אנחנו שולחים אותנו ללמוד ריקוד לבד, להיות דרדסית אחת בין הדרדסים. יפה. חסר לנו בית ספר הזה של החיים. זה נכון לנו לא רק בפוליטיקה, זה נכון בכל מקום שאנחנו צריכות, אם אנחנו רוצות לטפס. בסוף, אני חושבת שלעת ההיא פשוט לא התאמתי למפלגת העבודה. מפלגת העבודה כן כמהה תמיד למנהיג שהוא בן השבט הקלאסי. הגנרל, הגבר-גבר, המיינסטרימי מבחינת תפיסה כלכלית. ואני חושבת שהייתי יותר מדי סוציאליסטית, יותר מדי פמיניסטית. זה לא הדבר שהשבט כמה לו.
באופן כללי קשה להיות אישה במערכת הפוליטית. וכשאת יו"ר מפלגה, הקושי הזה הוא כפול ומכופל, זה משהו שהוא מובנה, אנחנו חיות איתו. כמו שאת חיה עם זה שכשאת הולכת ברחוב בחושך ומישהו הולך אחרייך, את פוחדת כי את אישה. אז ככה החיים בפוליטיקה הם קשים. מישהו הולך אחרייך, וזה יותר מאיים מהרגיל. אין ספק שאת רואה את התמונה הזאת של הגברים ואני לפורום של ראשי הקואליציה. את מבינה את הדבר הזה של תמונה קבוצתית עם גברת. זה כמו שיש מעט מאוד נשים מנהלות, מעט מאוד נשים יוריות, מעט מאוד נשים בעלות בית גדולות. כוח גדול זה דבר שנשים עדיין, זה לא מובן מאליו לתת להן ובשבילן עבורן להחזיק אותו. היום בערב נראה פוליטיקה אחרת לגמרי. הבנתי שהמקום היחיד שממנו באמת אפשר לעשות את הדברים גדולים זה ראש הממשלה. אני יודעת איזה החלטות ישראל צריכה לקבל. אני צריכה לעשות את זה בתור ראש ממשלה. יש לי דברים להילחם עליהם. יש את המקום שממנו, את הבמה, ואת התפקיד שממנו אפשר לעשות את זה. ציפי לבני בוא אלינו. מועמדת מהפריימריז של הליכוד. האם היא נסיכה? אני אעזור לך לשאלות. כן. בטח. ציפי, את נסיכה? אני ביתו של איתן לבני. איך יודעים לבחור בציפי לבני? לפני שהחלטתי להתמודד, אמרתי שבסוף התקופה אני אעמוד מול הראי ואני אגיד שלא עברתי קווים אדומים. היה לה פוטנציאל מהמון סיבות. היא הייתה בימין. היא באה מבית עם איזה סוג של מוניטין. היא הייתה אשכנזייה. כל המרכיבים האלה שם אותה במקום חזק. והיא מאוד רצתה. הייתה לה אמביציה. היא הכירה את השדה הזה מאוד טוב, מילדות. היא ידעה לדבר בשפה הזאת. היה לה ביטחון עצמי לעשות את הדרך הזאת. והיא באמת התקדמה בצורה מאוד מרשימה. לא, אני לא מעמידה אולטימטומים, אני מביעה את דעתי בקול רם. הגברת הראשונה של הפוליטיקה העכשווית, ציפי לבני, הייתה ראויה בעיני עצמה להיות מספר אחד, מזמן. אם אריאל שרון לא היה חוטף שבץ, ואהוד אולמרט לא היה מואשם בפלילים ומתפטר, היא לא הייתה נעשית יושבת ראש קדימה. אבל הייתה משמעותית פוליטית ועשתה עבודה פוליטית שהביאו אותה בנקודת הזמן הזאת לראשות קדימה. מתאים לך ציפי לבני בתור ראש ממשלה? אבל היא אישה חסרת ניסיון בעליל. למה היא חסרת ניסיון? מה היא עשתה? מה אחרים עשו? כשהיא הגיעה לצמרת וכשהיא איימה על איזשהו גבר שהתמודד מולה, היא רצתה להתמודד לראשות הממשלה, שם התחילו לסמן אותה. רגע, בוא נראה מי זאת. מה פתאום עכשיו אישה בראשות הממשלה? אנחנו לא יודעים לסמוך עלייך כשיצלצלו אלייך ראש השב"כ ב3 בלילה, ותעמוד איזו סוגיה ביטחונית הרת גורל על הפרק, מה תחליטי? אני לא יכול לסמוך עלייך. התחילו לעשות לה דה-לגיטימציה. אנחנו שומעים שהשרה ציפורה לבני מתגאה אהוד ברק קרא לה ציפורה. מה זה ציפורה? זה כינוי מזלזל. בזמן שהאישה הזאת תמכה במלחמת לבנון, האישה הזאת טענה שאי אפשר לנצח במלחמה. האישה הזאת היא ציפי לבני, וגם האישה הזאת היא ציפי לבני. אנחנו חושבים שזה גדול על שתיהן. ציפי לבני, זה גדול עליה. נשים כעיקרון חשופות הרבה יותר להקטנה, גימוד, בהמשך ישיר גם שוביניזם ומיזוגניה בכל שיח ציבורי באשר הוא. האם היו גורמים שהשתמשו בעובדה שהיא הייתה אישה כדי לנסות להקטין אותה? ברור שכן. אז זהו, זה בחירות 2009 על פי תוצאות מדגם מהערוץ הראשון, ניצחון לציפי לבני. ציפי לבני בהישג מעל בנימין נתניהו. אפשר להגיד מהפך בערב הזה. זאת התמונה של הלילה הזה. נכון. לבני מניפה ידיים, זאת התמונה של הלילה, ליל הבחירות.
אני רוצה להודות לילדים שלי, ואני מקווה שבכל התהליך הזה מצאתם אותי גם עדיין שם בשבילכם, ואתם שם בשבילי תמיד. כשלה, לא הצליחה להקים ממשלה. היא לא הצליחה לגייס באותן בחירות את המפלגות שלכאורה בצד שלה כדי שיתמכו בה אצל הנשיא. היא לא הצליחה מכל מיני סיבות. אחת הסיבות זה שהחרדים לא רצו לשבת איתה. חרדים יש להם כוח גם פוליטי וגם אלקטורלי מאוד מאוד חזק. אבל ההתייחסות לכישלון של ציפי לבני היא מעוותת. מייחסים את הכישלון לעובדה שהיא אישה. אישה נכשלת כמו שגבר נכשל. גם בנימין נתניהו עכשיו לא הצליח להקים ממשלה, אז אנחנו זוגפים את זה לחובת המין הגברי? לא. אני חושבת שזה היה איזה סוג של רגע של הערה של ציפי לבני, שרואים אותה שם כאישה, ומתייחסים אליה כאישה באופן פחות שוויוני. עברתי תהליך בפוליטיקה במהלך השנים. רק לימים הבנתי עד כמה ההתמודדות שלי והמקום שאליו אני מגיעה חשובה לאחרות. תראו, כל אדם צריך שיהיה לו חזון, חוט שדרה מוסרי ומצפן פנימי לפיו הוא פועל. היה כנס ועלו שתי ילדות, הגישו לי זר פרחים ומכתב, ובמכתב היה כתוב מאחת מהן, גם אני רוצה להיות ראש ממשלה שאני אהיה גדולה. פתאום הבנתי עד כמה זה חשוב, ושבעצם היותי שם עבורה סוג של שברתי תקרת זכוכית. לימים כשהילרי, אולי כמוני, ניצחה אבל לא ישבה על הכיסא, כתבתי לה וכתבתי לה גם את הסיפור הזה של הילדה, להגיד לה שבכל זאת עשינו משהו. כשהייתה שרת חוץ, היא נפגשה עם מנהיגות בעולם, שחלקו את אותה חוויה יחד איתה, של מאבקי כוח ושל זלזול. את רואה נשים שהגיעו באמת לעמדות בחירות בצמרת של המדינות שלהם, והם נאלצו לעשות דרך מאוד קשה, ולהתגבר על המון חסמים, וגם להבליג על עלבונות אישיים מאוד כואבים. וציפי לבני הייתה שם. שנים אמרתי קודם המדינה, אחר כך המפלגה, אחר כך אני, ואני שמה את עצמי היום בצד, ומודיעה שהתנועה בראשותי לא תתמודד בבחירות הקרובות. זה מאוד מאוד קשה לנשים להגיע לצמרת, ועוד דבר אחד, הרבה נשים באמצע עוזבות. תסתכלי על הנשים הכי מוכשרות שיש לנו. נשים באיזשהו שלב קמות והולכות. תחושת ההתפוררות בקדימה הגיעה היום לשיאים חדשים. זה החל הבוקר בהודעתה של יושבת ראש סיעת קדימה, חברת הכנסת דליה איציק, על פרישתה מהחיים הפוליטיים. פתאום יש רוטינה. קם בבוקר, אתה שם אוכל על האש, אתה יוצא החוצה לאיזו פגישה. זה לא אדרנלין שעובד באמת, אין תרצי את הדריכות הזאת כל היום. בחיים הפרטיים זה לגמרי, שקט מסוג אחר, ולוקח לך זמן להתרגל אליו. אני לא פרשתי מרצון. פרשתי כי המפלגה שלי הסתיימה. אם היה לי פלטפורמה פוליטית, הייתי כן ממשיכה. ואני כן חושבת שכשהבת שלי, שהיום היא משווה את החיים שלה לחיים שלי, ואני, כשאני משווה את החיים שלי לאמא שלי, אני חושבת שכל אחד מאיתנו צריכה להסתכל אחורה ולהגיד, וואלה, עשינו כברת דרך. שלום לכולכם וברוכים הבאים לצילום המסורתי של ממשלת ישראל ה-36. יש את הקשר האינטואיטיבי הזה, את תחושת השותפות.
האחריות כמעט, אני רוצה להגיד, זה קיים היום בין השרות. אין ספק שהעובדה שיש הממשלה עם יותר שרות היא נקודת ציון משמעותית, היא חשובה. אז כל ממשלה כזאת שמשנה את המצב לטובה, היא ציון דרך שהממשלות הבאות יצטרכו להסתכל עליה, לפחות להשתוות לה, ואם הם לא ישתוו עליה, הם יחטפו ביקורת. וגם יש את העניין של הנראות. חשוב שילדה בת 10 וילדה בת 15 תדע שיש 9 שרות. זה אומר שאת יכולה. את רואה את כמות אנשים שיש בעולם ראשות ממשלה. אני חושבת שהתהליך הזה גם יגיע למדינת ישראל. גם החברה שלנו, בסופו של דבר צריך להגיד, היא חברה עדיין שמרנית ושוביניסטית. ומצד שני, יש שינויים מאוד גדולים שאנחנו רואים אותם בהתקדמות של נשים. השינויים ייקחו זמן. אדוני היושב ראש, אני מתכבדת להזמין אותך לפתוח את היום המיוחד הזה. אני מניח שאתם נמצאים במין רכבת הרים של גם התרגשות עצומה וגם בלבול גדול. זה אירוע מדהים להיבחר לכנסת בפעם הראשונה. כמה שנים את מחכה שזה יקרה? אני חושבת שמהרגע שהבנתי שהכנסת היא הזירה שמשנה החיים של בני אדם. פוליטיקה היא לא אי בודד, היא חלק מהמרקם של החברה בישראל. ככל שהמהפכה הפמיניסטית תתקדם והיא תתקדם, אנחנו נראה יותר נשים בצמרת שמקבלות את ההחלטות. יש לנו עוד הרבה מאוד מה לעשות. אבל בשביל לעשות את זה, צריך להאמין שהעתיד הוא לא חייב להיות כמו העבר. שנשים תוכלנה לעסוק בכל הנושאים שאמרו להם תמיד שהן לא יכולות לדבר עליהם. שנשים יכולות להוביל בתחום של מדיניות חוץ, בתחום של מדיניות ביטחון, בתחומים של כלכלה. כלומר שאנחנו יכולים לדמיין עתיד אחר.